אוקיי, שלום לכולם, מה שלומכם? בסדר גמור. אוקיי. בסדר גמור, בסוף השיעור גמור. אוקיי, סבבה. אז מה שאנחנו ממשיכים ללמוד, הנושא הכללי עכשיו הוא תורת ההפרעות המנוונת. אז אנחנו מדברים על מערכות שיש להם ניוון, אז אנחנו מוסיפים להם הפרעה, או שההפרעה באה בצורה טבעית, ואז ההפרעה מפצלת את רמות האנרגיה. אנחנו רוצים לחשב את הפיצול הזה ברמות האנרגיה, זה מאפשר לנו גם לבחון את הניוון באופן, כלומר באמצעות מדידות, אם אני מצליח להסיר את הניוון, אני יכול למדוד אותם, אני יכול לשלוט עליהם. אז האפקט שאנחנו הולכים לדבר עליו, אז אוקיי, התיאוריה הכללית הייתה בשיעור הקודם, אז בואו נדבר על התיאוריה הכללית. רק לתזכורת, אז תורת ההפרעות מנוונת, מה אנחנו צריכים לעשות באופן כללי? מנוונת. אז מה ש... הטוש הזה הוא לא טוב? ירוק, לא כדאי ירוק? לא, שחור כחול. אז מה אמרנו בשיעור הקודם? אז בואו נזכר קודם כל משהו פשוט, מה זה דוגמה לניוון, דוגמה לרמה מנוונת, שאנחנו עוד מעט נתעסק בה יותר לעומק. אז אנחנו לוקחים את אטום המימן, שכמובן אנחנו יכולים גם לטפל בו בבחינה תיאורטית וגם למדוד בניסוי, ואז אנחנו יודעים שרמות האנרגיה של מצב היסוד, יש פה רמה שנקראת 1S, אחד זה המספר קוונטי N, אז פה האנרגיה היא מינוס 13.6 אלקטרון וולט, באופן יחסי למצבי הרצף שנמצאים פה למעלה, אז זה מצב היסוד. ואז אנחנו מסתכלים, המצב הזה בשיעור הזה הוא לא יהיה מנוון, אני לא מתייחס פה לספין שיש לאלקטרון, אז זה מצב לא מנוון. ואז יהיה לנו את הרמה השנייה, שזה מינוס 13.6 לחלק ל-2 בריבוע לחלק ל-4, ואז יש פה שתי מצבים, אחד זה נקרא 2S והשני נקרא 2P. ה-S אומר שהתן הזוויתי L שווה 0, וה-P אומר שהתן הזוויתי הוא 1, ולכן בסך הכל יש פה מצב אחד ב-2S ועוד שלושה מצבים ב-2P. ואז אם אני אפעיל איזושהי הפרעה, וההפרעה שאנחנו הולכים להפעיל היא שדה חשמלי חיצוני שהניסיוני או הניסיונית מפעילה, אז אנחנו רוצים לשאול את השאלה מה יקרה לרמות האנרגיה. אז כאן יהיה שדה חיצוני E וקטור שווה 0. השדה החיצוני הזה זה שדה חשמלי חיצוני שהוא לא תלוי במרחב ולא תלוי בזמן, אז זה שדה קבוע, הכי פשוט בעולם. מה זה אומר? אתה לוקח את האטומים שלך, שם אותם בין שני קבלים, לקבלים יש מטען, אז יש שדה קבוע, זה קל באופן עקרוני לעשות, וזה מה ששטארק הולך לעשות. ואז השאלה מה יקרה לרמות האלה, האם הם, שהשדה הוא לא אפס, מה שאנחנו רוצים להגיד, שיהיה לנו פיצול קצר, קטן, לא מושלם, במובן הזה שמארבעה רמות האלה נוצרים לי שלושה רמות. מה זה אומר על אחת מהרמות האלה? שהיא עדיין מנוונת, כלומר ההפרעה מסירה חלק מהניוון, אבל היא לא מסירה את כל הניוון. הפרעה אולי יותר מורכבת, אולי, אני יודע, אני אפעיל לדוגמה גם שדה חשמלי וגם מגנטי לשני כיוונים, תגרום לי לפיצול יותר גדול ואחת הרמות פה תתפצל. עכשיו, השדה החשמלי שאנחנו מפעילים פה יכול לשלוט על המרחק הזה. אז אני, אם השדה הוא אפס, הוא קטן מאוד, אז אנחנו לא נראה את הפיצול. אני אגדיל אותו קצת, אני אראה את הפיצול. אז אני יכול לשלוט על הפיצול הזה על ידי שינוי השדה החשמלי החיצוני שפועל על המערכת שלי. המערכת שלי זה אטומי מימן. אני מניח פה שיש איזשהו תחום ביניים מבחינה ניסויית, כלומר, תחום ביניים מסוים שבו השדה החשמלי הזה הוא קטן, קטן באופן יחסי למה? לאינטראקציית קולום בתוך האטום המימן, אבל גדול מספיק שאני יכול למדוד. אז כשאני אגדיל את זה ויגדיל את זה, באיזשהו שלב תורת ההפרעות כבר לא תעבוד. אבל אני לא אדבר על זה, כי זה יהיה כבר יותר מסובך, כי כשאני אפעיל שדה יותר ויותר גדול, חשמלי יותר ויותר גדול, אני אפילו יכול
לגרום ליוניזציה של אטום המימן, אני יכול לפרק אותו. אז אנחנו מדברים עדיין בתחום פרמטרים שבו השדה הוא עדיין קטן, ואז אני אראה את הפיצול הזה, ואז תורת ההפרעות המנוונת היא עובדת. ומה זה תורת ההפרעות המנוונת? את הפורמליזם הכללי למדנו בשיעור הקודם. אז כרגיל בתורת הפרעות, הולכים לפתור בעיות, מה אנחנו צריכים לחשב? אנחנו צריכים לחשב כל מיני אלמנטי מטריצה, וזה יהיה הנושא של השיעור עוד מעט, ואנחנו צריכים ללחסן מטריצות. המטריצה פה זה מטריצה שבדוגמה הזאת שאני מטפל בתיקון לאנרגיה של הרמה הזאת. שוב, אני לא מתייחס לרמה הזאת כי זאת רמה לא מנוונת, אז איך אני אטפל בה? אני אטפל בה באמצעות תורת ההפרעות הלא מנוונת. אז אני מסתכל על הרמה הזאת כי היא המנוונת. אז כדי לפתור בעיות ובאופן כללי יותר, אנחנו אמרנו את הדבר הבא. יש לנו איזשהו המלטוניאן, ואז יש לנו איזשהו המלטוניאן 0 פלוס למדה כפול W. ובהרבה מקרים אני אפילו לא כותב את הלמדה הזה, אני מכניס אותו פנימה לתוך ה-W. אז לפעמים אתם תראו את הלמדה הזה ולפעמים לא, אבל פה בפורמליזם הכללי למדה זה איזשהו מספר קטן שהוא חסר ממדים, ותמיד אנחנו צריכים לשאול את השאלה מה זה הלמדה הזה או מהו המספר הקטן. יכול להיות שיהיה לנו תחושה פיזיקלית למה קטן, לדוגמה שדה חשמלי פנימי לעומת שדה חשמלי שיש על אלקטרון ואטום מימן. אז הלמדה הזה זה איזשהו משהו שאנחנו צריכים לחפש, אבל לפעמים אני אכתוב את כל ההפרעה כ-H0 ועוד משהו שהוא למדה מתחבא שם בפנים. אוקיי, אבל אם אנחנו כותבים את זה בצורה הזאת, אז תורת ההפרעות המנוונת לימדה אותנו את הדבר הבא. היא אומרת לנו באופן אופרטיבי, יש ל-H0 זה משהו שאנחנו יודעים לפתור. לדוגמה, מה זה יודעים לפתור? אנחנו יודעים את האנרגיות של H0, אנחנו יודעים את המצבים העצמיים של H0. אז בדוגמה שלנו, המצבים העצמיים של H0 זה לדוגמה ברמה הזאת, זה 4 פונקציות גל שמתארות את 4 המצבים האלה, שוב 1 פלוס 3, כן? אז כולם יודעים זה NLM, 3 מספרים, N שווה 2, L או 0 או 1 ו-M בהתאמה. אז יש לנו, בדוגמה הזאת יהיה לנו 4 מצבים, ותורת ההפרעות אומר לנו בשלב ראשון חישבו אלמנטי מטריצה. זה מה שאנחנו עוד מעט נעשה. מה הם אלמנטי המטריצה? זה אלמנטי מטריצה של ההפרעה, ואני אכתוב את זה קצת סימבולית IJ. למה אני כותב את זה ככה? כי יש לכל בעיה, לדוגמה כאן, כמה מספרים קוונטיים יש לנו? כאן יש לנו 3 מספרים קוונטיים, N, L ו-M. אז ה-I הזה יסמן 3 מספרים קוונטיים בבעיה הזאת. יכול להיות בעיה אחרת, לדוגמה אוסילטור הרמוני דו ממדי מנוון, אז יהיו לנו 2 מספרים קוונטיים, ואז בממד 2 יהיה פה 2 מספרים קוונטיים, ואם הבעיה עוד יותר מסובכת בממד 4 אז אולי יהיו פה 4 מספרים קוונטיים, או אם אני אעבוד בממד 3 אבל יוסיף ספין אז יהיו פה 4 מספרים קוונטיים. אז יש פה 4 מספרים קוונטיים וצריך לעבור על כולם כדי לייצר פה מטריצה, וזה ההגדרה שלי של המטריצה. אז שוב, מה זה המצבים האלה? זה המצבים של H0, מצבי האנרגיה, המצבים העצמיים של H0, שאני מניח שאני יודע אותם. שזה מה שאנחנו יודעים, ואז אנחנו מחשבים את האלמנט מטריצה שזה מתאר את המעבר מאיזשהו מספר קוונטי J למספר קוונטי A, אז זה המטריצה שלי, ואז מה שאני צריך לעשות, אוקיי, מה המטרה שלי? המטרה שלי זה לחשב את האנרגיה שזה פונקציה של למדה. האנרגיה של הרמה הספציפית המנוונת שלנו, אז זה יהיה שווה ל-E0. זה ללא הפרעה, זה מה שאני מניח תמיד שאני יודע. וה-E0 הזה הוא יהיה תלוי במספרים קוונטיים. זה תלוי איזה רמה, לדוגמה. זה יהיה תלוי פה ב-N, כן? כי ללא הפרעה זה יהיה תלוי פה, זה יהיה N שווה 2 כאן, אז פה ה-E0 ישמש לנו את האנרגיה של הרמה הספציפית המנוונת ללא הפרעה, ואז פלוס
למדה אפסילון 1. ומה זה אפסילון 1? אפסילון 1 זה באמת מה שאני מחפש, זה מה שמעניין אותי. אפסילון 1 זה התיקון לאנרגיה הבלתי מופעת. זה סדר ראשון בתורת הפעות. זה סדר ראשון בתורת הפעות. הכוונה פה בתורת הפעות מנוונת. אז אם אני יודע את האפסילון 1, אז בציור הזה, האפסילון 1 הזה, זה ייתן לי את הסטייה, עוד למדה כפול אפסילון 1, זה ייתן לי את הסטייה, אמרתי פה זה נשאר, זה עולה למעלה, אז אחד מהם היה למעלה, אחד מהם היה למטה, ושניים היה אפס, אז זה מה שקורה. אז אוקיי, אנחנו יודעים מה אנחנו מחפשים. עכשיו, באפסילון 1, זה לא שיש פתרון אחד. אם המערכת הייתה מנוונת, אז היה אפסילון 1. בעצם, יש פה מספר אפסילונים 1, זה קצת אולי מבלבל, אבל תתרגלו לזה. מספר היתרונות פה הוא שווה באופן עקרוני, יכול להיות שחלקם יהיו זהים, הוא יהיה שווה למה? הוא יהיה שווה לניוון. אז מספר הפתרונות זהים או לא זהים? אם כולם לא זהים, אז אנחנו אומרים שההפרעה הסירה את הניוון במלואו. אם חלקם זהים וחלקם לא זהים, אוקיי, אז ההפרעה לא הסירה במלואה, ואם כל האפסילון אחד עם האלה שווה אפס, זה אומר שההפרעה הזאת לא עשתה שום דבר למערכת, זה גם אפשרי. ומספר הפתרונות הוא G, שזה הניוון של הרמה שאנחנו דנים בה. אז פה יש לנו ארבעה מצבים, אבל אם אני אעלה לרמות יותר גבוהות ואני לא אעשה את זה, למה אני לא אעשה את זה? ככל שאני אעלה ברמות האנרגיה, אז יהיה לי יותר אלמנטי מטריצה. יש יותר מצבים. פה יש סך הכל ארבע, זה לא הרבה, ארבע. אז מה זה אומר? המטריצה שלנו היא ארבע על ארבע, שזה, אוקיי, זה עוד בגדל הסביר. כשאני אעלה ברמות האנרגיה, המטריצות יעשו יותר ויותר גדולות בתורת הפרעות, ולכן אנחנו לא רוצים לעלות יותר מדי גבוה, זה נשאיר לאחרים שעשו את זה מזמן כמובן, אבל אז אנחנו מדברים רק על הרמה הראשונה כדי להנחיל את התיאוריה בצורה פשוטה. ואז השאלה היא כמובן, מה זה האפסילון הזה? אז האפסילון הזה אמרנו בשיעור הקודם, וזאת הנוסחה המרכזית, דט W מינוס אפסילון 1 שווה ל-0, כלומר, אנחנו צריכים לקחת את הדטרמיננטה של מטריצה W, W זה מטריצה, ולמצוא לה את הערכים העצמיים. אז מה זה אפסילון 1 באופן מתמטי? אפסילון 1 זה הערכים העצמיים של W. אז כרגיל במכניקה קוונטית, אני אמרתי את זה כבר קודם, גם האופרטור פה H, אני יכול לחשוב עליו כעל מטריצה ענקית. שאני בוחר בסיס של H0 ואיזושהי מטריצה ענקית, אני יכול לקחת פה I ו-J, אבל לא רק של הרמה שלנו, זה יהיה טיפול מדויק, אלא של כל המספרים הקוונטיים. אז כלומר באטום המימן זה יהיה מטריצה אינסוף על אינסוף, ואז באופן עקרוני אני צריך ללחסן אותה. כלומר תמיד כל בעיה במכניקה קוונטית, אתם שמעתם את הביטוי הזה ממני ומאחרים, ובואו נחזור על זה. כל בעיה במכניקה קוונטית של חישוב רמות אנרגיה זה בעצם לחסון מטריצה. זו דרך אחת להסתכל על זה. אפשר כמובן להשתמש באופרטורים, כמו שעשינו הרבה פעמים, אופרטורים במרחב. כלומר, לפתור משוואות דיפרנציאליות. אבל כל בעיה היא שקולה לפתרון של מטריצה שגודלה תלוי במערכת, יכולה להיות אינסוף על אינסוף. אנחנו ראינו את זה, הדוגמה הכי מפורסמת שראיתם את זה, ראיתם את זה באוסילטור הרמוני שעברנו ל-A ו-A דגר, בנינו מטריצה שמסמנת את ההמילטוניאן. אז אנחנו מדלגים פה בין שני שפות, ומה תורת ההפרעות אומרת? אני לא לוקח את כל המטריצה, אלא אני לוקח רק את האלמנטי מטריצה, בגלל שההפרעה הקטנה, של הרמה המנוונת, מחשב רק אותם, ומוצא את האנרגיה הזאת, וזה האנרגיה בסדר מוביל בתורת ההפרעות. כלומר, יש עוד תיקונים, שאנחנו לא מחשבים, כי אנחנו מניחים שתורת ההפרעות היא טובה, היא תקפה, אבל
אוקיי, בבעיות ספציפיות, אם יש חשיבות מיוחדת לבעיה, אני חשב עוד איברים, זה יהיה פשוט עוד עבודה שאנחנו לא רוצים לעשות כרגע, כי זה מספיק מסובך. זה האג'נדה באופן כללי, זה מה שאנחנו עושים עכשיו. יש שאלות על זה? זה, אני חושב שזה ברור, ניסיתי להביא את עצמי כמה שניתן. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נפתור בעיה ספציפית ונראה איך כל האג'נדה הזאת היא עובדת. והבעיה הספציפית זה אפקט סטארק. אז אפקט סטארק האפקט הוא פשוט האפקט הזה אני חושב שהתגלה ב-1913 אז ב-1913 סטארק הפעיל שדה חשמלי קבוע במרחב ובזמן, קבוע במרחב ובזמן שגודלו היה 100,000 וולט בסנטימטר על על אטומי מימן וגילה פיצול והזזה של רמות האנרגיה. מה שזה אומר מה שאמרנו קודם, הוא גילה את הדברים הבאים פחות או יותר, זה אנחנו הולכים גם להסביר. יש לנו את רמות האנרגיה, יש לנו את מצב היסוד, זה שהשדה הוא שווה לאפס. אז הכוונה היא בכל האפקט הזה שבנוסף לשדה הקבוע שהוא מפעיל, הוא כמובן מפעיל גם אמצעי ספקטרוסקופיה, כלומר שקול של היום של קרן לייזר, אז הוא רואה את הבליעה של החומר הזה, והבליעה היא כמובן פרופורציונלית למרחק הזה של האנרגיה הזאת, כן? עכשיו, מה זה ספקטרוסקופיה? זה אנחנו נלמד, אני חושב ששבוע הבא, אני מלמד אתכם או לא? שלא. אז אחרי שנסיים את תורת הפרעות המנוונת, אז נסביר את הספקטרוסקופיה, וזה יהיה תורת הפרעות, מה? התלויה בזמן, כי ספקטרוסקופיה אתה מפעיל שדה שהוא תלוי בזמן. אז אני לא נכנס פה איך מודדים את הפרשי רמות אנרגיה, אני מניח שאתם יודעים שניתן לבדוק הפרשי רמות אנרגיה, וכמובן דיברנו על זה הרבה מאוד פעמים. אז אנחנו יכולים לדעת את זה שהשדה הוא לא אפס, ואנחנו יודעים את שני הרמות האלה, ואז שהוא מדד את זה, הוא יכול למדוד גם רמות אחרות, אז הוא ראה כאן איזשהו פיצול, אני אספר, לא, אתם תהיו במתח, אז פיצול הוא ל3, אבל יש פה גם, הרמה הזאת היא גם מוסטת קצת. אז הקו הזה עולה קצת, והקו הזה מתפצל ל3. אז כמובן, ברגע הראשון שהוא צפה בזה, זה כנורא נבלבל אותו, למה דווקא? כי אנחנו ב-1913 עוד לא היה מכניקה קוונטית אז. למה הרמה היותר גבוהה מתפצלת ל3 והרמה הראשונה לא מתפצלת? זו שאלה שהוא בטח שאל את עצמו שהוא ראה את הניסוי שלו, ואני לא חושב שהוא ידע לענות לשאלה הזאת, כי התשובה היא הרמה הראשונה היא לא מנוונת. אנחנו נראה בדיוק למה, זה די ברור, אתה לא יכול לפצל רמה שהיא לא מנוונת, והרמה העליונה היא מנוונת והניוון שלה הוא ככה וככה, אבל כמובן בלי תורת הקוונטים אז אתה לא יכול להבין כאן שום דבר. זה היה האפקט הראשון שהוא ראה, והאפקט השני הוא כדלקמן. אז בוא נצייר את זה קצת יותר טוב. אז אתם רואים פה, יש פה איזה גאפ, כלומר הסתה לעומת, אני חושב שזה היה הסתה למטה, עוד מעט אני אבדוק את זה, זה יהיה לכם בתיאור, יש איזושהי הסתה, כן, זה היה בדבר הזה. עכשיו, אם אנחנו ניסיונאים, אז אנחנו יכולים מה לעשות, כמו שאמרתי קודם, אנחנו יכולים להגדיל את השדה החשמלי החיצוני.
ואז מה יקרה אם השדה קצת יותר גדול? מסתבר, וזה מה שגם קורה, שהפיצול יהיה קצת יותר גדול. כשאני מצייר את זה, אז זה כמובן, הציור הוא רע מאוד. ההפרש הזה הוא ענק לעומת הפיצול הקטן הזה. עוד מעט אנחנו נחמת את זה, אבל הפיצול הזה הוא הרבה הרבה יותר קטן מההפרשי אנרגיה. אבל זה שדה יותר גדול, ואז אם אני אפעיל פה שדה יותר גדול, אז הרמה הזאת תעלה יותר. אוקיי, זה גם מסתבר, אבל מה שהוא מגלה שיש שתי אפקטי שטארק, זה לא בגלל שהוא רצה להיות מפורסם פעמיים, אז יש אפקט שטארק שקוראים לו אפקט שטארק הליניארי, ויש אפקט שטארק שקוראים לו אפקט שטארק הלא ליניארי. מישהו יודע מה זה אפקט שטארק הליניארי ומה זה הלא ליניארי? ומה הכוונה? מישהו יכול לדמיין או מישהו יודע? אם אני ניסיוני, שוב ב-1913, אז מה הכוונה אפקט שטארק הליניארי והלא ליניארי? אני יכול למדוד את השיפט הזה כפונקציה של השדה החיצוני, וכאן הסטיות הן ליניאריות בשדה החשמלי. ככל שאני מגדיל את השדה החשמלי, אז אתה פשוט מציין, עושה פלוט דלתא E, זה ל-first excited state. מה זה דלתא E? זה ההפרש הזה. ההפרש העליון והתחתון הוא אותו דבר, אז ההפרש אנרגיה הזה, שאותו אנחנו הולכים לחשב, ואנחנו הולכים לחשב אותו עוד מעט באמצעות תורת הפרעות, הוא פונקציה שווה איזשהו קונסטנט כפול עוצמת השדה ליניארי בשדה. אז הוא, אמרנו פה שיש לו 100,000 וולט, הוא יכול לשחק עם הוולט סנטימטר קצת, ואז לראות שזה ליניארי. אז זה אפקט שטארק הליניארי. אז אפקט שטארק הליניארי הוא מופיע יחד עם הסרת הניוון. בעוד שהדלטא E הזה, דלטא E נקרא לו ground state, אז זה first excited, זה של הground state, הוא איזשהו קונסטנט אחר, שהיחידות יהיו נכונות כמובן, כפול עוצמת השדה בריבוע. אז הקונסטנט הזה לא תלוי בעוצמת השדה, זה הכוונה, הוא תלוי בכל מיני פרמטרים אחרים, שאתם יכולים לנחש מים, הם רדיוס בור, כל מיני דברים כאלה, אבל זה מה שאתה יכול למדוד די בקלות. למה זה מה שאתה יכול למדוד די בקלות? כי על מה אתה יכול לשלוט בקלות? אתה לא יכול לשלוט על מטען האלקטרון של אטומי מימן, אתה לא יכול לשלוט על רדיוס בור, זה משהו שהוא נתון בטבע, אתה כן יכול לשנות על השדה, נכון? אתה יכול להגדיל אותו ולהקטין אותו, אז זה הקונטרול פרמטר של הניסוי של שטארק. וזה נקרא אפקט שטארק הלא ליניארי. בעצם אולי מילה יותר טובה מלא ליניארי, אפקט שטארק הריבועי, אבל כולם קוראים לזה אפקט שטארק הלא ליניארי. ולמה זה מופיע ולמה זה מופיע? זה נובע, כמו שאנחנו הולכים להראות, וזה קצת כמעט ברור מתורת הפרעות, בלי לעשות כמעט כלום, זה נובע מתורת הפרעות המנוונת, וזה נובע מתורת הפרעות הלא מנוונת. למה זה הולך כמו השדה בריבוע? קודם כל אתם תעשו את החישוב בבית, אבל אפשר, אז עכשיו אנחנו נמצאים בגראונד סטייט. למה לפי תורת הפרעות הלא מנוונת זה הולך כמו השדה בריבוע? מי שיכול להגיד? סדר השני של ה... זה קשור לסדר השני, ומה זה אומר על הסדר הראשון? אפס, זה מה שאתה אומר, יפה מאוד, ואתה צודק. עכשיו למה זה מתאפס? מה זה סימטריה? זה תמיד נכון, זה תמיד תשובה נכונה. אז מה קורה פה? אתה מפעיל שדה חשמלי, נגיד לכיוון Z, והסדר הראשון בתורת הפרעות, אתה צריך לקחת את פונקציית הגל במצב היסוד, הלא מנוונת, ולהכפיל אותה ב... שדה לכיוון Z, ופונקציית הגל, לעשות את הסנדוויץ' הזה, לחשב את אלמנט המטריצה בין מצב אחד ומצב אחד, שזה הגראונד סטייט. אבל לגראונד סטייט יש סימטריה כדורית, ואז ה-Z הממוצע, אם השדה הוא לכיוון Z, אז אבל השדה החשמלי הוא קבוע, זה אומר שמעל הפוטנציאל הוא ליניארי, נגיד ב-Z, וה-Z ממוצע של משהו כדורי של אטומי מימן הוא 0, ואז תורת הפרעות מסדר 0, מסדר ראשון נותנת 0, ואז צריך תורת הפרעות מסדר שני.
ואם זה תורת הפרעות מסד השני, אז זה השדה בריבוע. אז אתם רואים שאם אתם שוחים בנושא הזה של תורת הפרעות בלי לעשות חישובים, אתם יכולים להבין כבר למה זה הולך כמו השדה בריבוע. אבל אתם גם צריכים להתאמן על תורת הפרעות, וזה יהיה לכם בתרגיל. אז כדי לחשב את הקבוע הזה, אתם צריכים לחשב אלמנטי מטריצה וכל הדברים האלה. זה לא בהכרח דבר פשוט, אבל זה לכן אנחנו לא נעשה את זה בשיעור, ותחשבו את הקבוע הזה בתרגיל. אז אנחנו לא נדבר עכשיו יותר על האפקט שטראק הלא ליניארי, אנחנו רוצים לדבר על אפקט שטראק הליניארי, שזה יהיה סדר ראשון בתורת ההפרעות, ואנחנו נחשב פחות או יותר את הקבוע פה ואת הפיצולים האלה. זה מה שאנחנו הולכים לעשות. ולפני שנתחיל בחישוב, נשאל את השאלה, למה פחות או יותר, למה השדה הזה, האם זה הגיוני או לא? אז אני חושב שאתם יודעים שהשדה הזה במונחים של בני אדם אולי הוא לא בדיוק קטן, כן? אז אבל הוא עדיין קטן, כלומר מה שקטן במונחים שלנו או גדול במונחים שלנו שהם מונחים אנושיים, זה לא אומר שום דבר לגבי מערכת שהיא פיזיקלית, כי אנחנו רוצים להגיד שבתוך אטום המימן השדות הם הרבה יותר גדולים. שוב, יכול להיות האפקט יכול באופן עקרוני למדד גם אם נשים פה נגיד 1,000 או 100, אבל כמו כל ניסוי שטארק עבד לפני הרבה מאוד שנים, אם השדה היה חלש מדי אז הוא לא היה רואה את האפקט, כי אתה לא תראה את הפיצול הזה. אז מצד אחד השדה צריך להיות חזק מספיק כדי לראות את האפקט, מצד שני חלש מספיק כדי שתורת הפרעות תהיה תקפה. וזה תמיד ככה, שיש איזה בלנס בין הדרישה הניסיונית שדווקא השדות יהיו חזקים לבין הדרישה של התיאורטיקאי, אם אנחנו רוצים לעבוד בתורת הפרעות שהשדות לא יהיו חזקים מדי. יש איזשהו טווח ביניים שבו התיאוריה והניסוי מתלכדים. על פי רוב זה לא מתלכד, הניסיוני רוצה לעשות משהו הרבה יותר חזק כדי לקבל עוד יותר חזק, ואז התיאורטיקאי אומר אני לא יכול אבל לחשב כלום. אבל פה אנחנו יכולים לחשב, אז זו דוגמה יפה שזה עובד. אז מה זה המספר הזה? אז בדברים האלה לפני שעובדים צריך להשתדל לא לעבוד בהתחלה, אלא לנסות להבין למה השדה הזה הוא בעצם הפרעה. אז אנחנו יכולים לשאול מהו השדה האופייני בתוך אטום המימן, אוקיי? אז קודם כל יש לנו, זה קצת יהיה מבלבל, E-Bor, E-Ionization, זה 13.6 אלקטרון וולט. זה שווה בערך, במרכאות, למה הוא שווה? למה הוא שווה במונחים של רדיוס בור? למה אני רוצה את רדיוס בור? אם יהיה לי את רדיוס בור, אז יהיה לי כמובן את הסקאלה של מרחק. זה סקאלה אחת שתהיה לנו חשובה. זה בערך שווה, זה המרכאות האלה, זה הכל במרכאות, E בריבוע לחלק ל-A0. מה זה A0? זה בערך אחד אנגסטרם, חצי אנגסטרם, זה מה אנחנו יודעים את זה. אז בואו נשתמש. ומה זה איוניזיישן? זה של איוניזיישן של מצב היסוד. אז אומרים לי זה לא מצב היסוד, זה לחלק ל-4, זה לא מעניין אותי בכלל פה, כי רק חישוב של סדרי גודל זה המשמעות של המרכאות האלה. אם אתם רוצים לחלק את זה ב-4 זה גם בסדר, זה לא חשוב. פה אני רק רוצה להשוות את המספר הזה למה שקורה באטום המימן. אז מה זה בערך השדה באטום המימן? מה הכוונה השדה באטום המימן? בערך מהו השדה שהאלקטרון מרגיש? אז השדה הוא, כמו שאתם יודעים מתיכון, זה בערך E לחלק ל-A0 בריבוע. זה פשוט מטען הפרוטון חלק לסקלת האורך של הבעיה שלנו שהיא A0, שזה רדיוס בור. ואם אתם רוצים להוסיף פה במרכאות, אז תוסיפו, כי אני לא ממצע פה על פונקציות גל, לא מחשב בממוצע, זה הכל שטויות, כי אנחנו רק רוצים להעריך את הדברים ולא לעבוד יותר מדי קשה.
אז מה זה שווה? זה שווה משהו שאני זוכר, זה E-Ionization, זה ה-13.6 הזה, נחלק ל-4, whatever, נחלק ל-E כפול A0. עכשיו, למה אני כותב את זה בצורה הזאת? כי פה, מה זה E-Ionization? אמרנו, זה בסדר גודל של 10 אלקטרון וולט. אז 10 אלקטרון וולט, נחלק ל-E, מה זה? זה בערך 10 אלקטרון וולט, כן? 10 וולט. אז זה שווה, ומה זה, מה זה הדבר הזה? A0? אז בוא נגיד שכל הדבר הזה הוא בערך 1. כי חילקתי ב-4. שוב, זה ברור? זה פשוט 13 אלקטרון וולט לחלק ל-E, זה שווה 13, ו-13 שווה 1. רוצים, תכתבו 10, זה בסדר. מה זה? אמרנו שזה בערך 10 במינוס 10, לכן שזה שווה 10, איך אני רוצה לעשות את זה? זה בערך שווה 10 ב-10, אבל מה זה? זה A0 זה במטרים, נכון? 10 במינוס 10 וולט למטר, אז זה שווה לוולט למטר. פה יש לי 1, 2, 3, 4, 5 בסנטימטר, אז, אז 10 בחזקת 10 וולט למטר הוא גדול גדול מ... עשר בשביעית, אני צריך להוסיף עוד שני אפסים, וולט לסנטימטר, וולט למטר, שזה זה, זה של אדון שטארק, אני חושב שהוא היה נאצי, זה קטן. וזה של בור, אז בור היה בחור טוב, אז בור מנצח. זה בור. אולי אני טועה. מה הוא היה יהודי? Anyways, אז אנחנו רואים פה, בלי לעשות שום עבודה, אנחנו רואים פה שהשדה של שטארק הוא קטן באמת. ואם הוא קטן, אנחנו שמחים, כי אנחנו יכולים להפעיל, את הפילוסופיה של תורת הפרעות, בתקווה שזה יעבוד. ואנחנו גם מתחילים להבין שזה ממש קטן. בסדר גודל של פי אלף יותר קטן, אז אם אני יעלה את זה קצת או יוריד את זה קצת, אני עדיין אהיה ברג'ים של תורת הפרעות. כן, אם זה היה פה 10 ב-8, זה גם יעבוד, כי זה קטן. אם אני אלך כבר ל-10 ב-9, אז אני צריך להיזהר, אולי זה לא קטן, אבל זה קטן. זה מה שנחשב קטן. אוקיי, אז עכשיו אנחנו מוכנים לעשות את החישוב עצמו. והחישוב עצמו זה אז השלב הראשון הוא, לפני שעושים חישוב, זה לשאול את השאלה מהו ההמילטוניה. אז המילטוניאן, כמו שאתם יודעים, או שלא, H שווה ל... פי בריבוע, 2M, בעצם זה המסה המצומצמת, פלוס 2μr בריבוע, L בריבוע, פלוס או מינוס E בריבוע לחלק ל-R, שזה פשוט מה זה? זה המילטוניאן של אטום המימן הבלתי מופר. אם אתם זוכרים קוונטים אחד, אז פה יש לי את האיבר של האנרגיה קינטית, אבל היה לי את הלפלסיאן, ואז את הלפלסיאן בממד 3, כי אנחנו עובדים בממד 3, חילקתי לאיבר שהוא רדיאלי ואיבר שתלוי בטנה הזוויתי. מיד הפעלתי את המילטוניאן הזה על, על איזושהי פונקציה של R כפול YLM, ואז הופיע פה H בריבוע LL פלוס 1 המפורסם, שנתן לי פוטנציאל אפקטיבי שכלל את שני האיברים האלה.
אז זה המלטוניאן שאנחנו פתרנו בזמנו, אנחנו יודעים לפתור אותו. והדבר הנוסף שאני הולך להוסיף זה EZ. וזה, מה זה הדבר הזה? מה זה E? E המסולסל הזה הוא השדה החשמלי בגודלו המוחלט שפועל על המערכת. זה השדה של סטארק, שדה חשמלי. הוא רק גודל, זה לא סקל, זה סקלר, זה לא וקטור כמובן. שדה חשמלי, זה עוצמת השדה החשמלי. למה אני אומר את זה? כי אם, כמו שאתם רואים, מה זה השדה עצמו? סליחה, מה זה הכוח? הכוח, אני צריך לקחת דיב של הדבר הזה, אז הזי הזה ילך לפח. זה יהיה הכוח, זה המטען של האלקטרון כפול השדה החשמלי. ואז השדה החשמלי הוא קבוע, אז לכן אני אקבל את התלות הזאת ב-Z פה. זה משהו שכמובן אתם ראיתם במכניקה קלאסית. כאן סליחה, לא אמרתי, אבל אני משתמש פה במערכת צירים X, Y, Z, ואנחנו נבחר את כיוון השדה להיות בכיוון Z. ולכן מופיע לי פה Z בתוך הפוטנציאל. וכמובן, אני חושב שאתם מבינים את זה, הדבר הזה זה מה שנקרא הפרעה. זה הפרעה. עכשיו לא כתוב פה למדה כפול W, אבל אני מתייחס אליו כמו פיזיקאים, אנחנו קוראים לזה הפרעה. ואז מה יהיה? אני חשב את אפסילון 1, אבל אפסילון 1 יהיה בעצם למדה כפול אפסילון 1 בפורמליזם הכללי. אני מתעלם עכשיו מלמדה, זה ברור לנו שזה קטן, אנחנו נשתמש בתורת הפרעות וכולי וכולי. ואז נלך לניסוי ונבדוק את זה. אז זה מה שאמרתי קודם, שאנחנו מעלים את למדה. עכשיו, מה באופן פיזיקלי המערכת הזאת, השדה הזה עושה? אז אנחנו לא מדברים על זה, אבל הוא עושה משהו לפונקציית הגל. אז שהאפסילון הזה, עוצמת השדה היא 0, אז לדוגמה ברמת היסוד, זה רמת היסוד, אז כשאני אומר רמת היסוד, מה זה אומר? אני מתייחס עכשיו לאפקט סטארק הלא ליניארי. אז אני סותר רגע מאפקט סטארק לא ליניארי. אני לא, כרגע אני לא דן עכשיו בהסרת ניוון, ואז שאפסילון לא יהיה שווה לאפס, נגיד שזה איזשהו ציר Z, אז מה שיקרה לי זה משהו מהסוג הזה, שזה הנקודה הזאת זה הפרוטון, ואז יהיה לי איזשהו מריחה של פונקציית הגל. אז העיגול הזה, אם אתם זוכרים, זה הקליפה של צפיפות הסיכוי למצוא את החלקיק סביב הגרעין החיובי. בלעד שהפעלתי שדה, אני דוחף קצת את הפרוטון לכיוון אחד ומורח קצת את עננת האלקטרונים לכיוון השני, וזה אומר שאני מקבל פה איזשהו דיפול שהוא נקרא דיפול מושרה. אתם תלמדו לדומה חשמל, אז אתם לומדים על פולריזציה. אתם מפעילים שדה חשמלי על מערכת שהיא ניטרלית, אז אין מטענים בסך הכל במערכת, זה נגיד המון אטומי מימן לדוגמה. אתם מפעילים שדה לכיוון, אז מה שאתם יוצרים, יוצרים דיפולים מטענים. לא, אתם לא יוצרים מטען, כי סך כל המטען במערכת הוא אפס. וזה הדבר הזה. אז אנחנו יכולים לחשב את התיקונים לפונקציית הגל. איך מחשבים אותם באופן עקרוני? באמצעות תורת ההפרעות המנוונת או הלא מנוונת, תלוי ברמה, נגיד אם הם ברמת היסוד, אנחנו נשתמש, ואז אנחנו יכולים לחשב את צפיפות הסיכוי. אחרי שנחשב את צפיפות הסיכוי, אנחנו נמצא את הדיפול המושרה הממוצע, שזה המיקום הממוצע של העננת האלקטרונים האלה, היא תלויה בשדה. ואם עושים את החישובים האלה, זה נותן באמת את הדיפול המושרה, כשאתם לומדים בחשמל, בניסויים. עכשיו, מה הדבר היפה פה? שתורת הפרעות נותנת את זה במדויק, כי אתה משתמש בתורת הפרעות, מחשב את המקדם, ואז אתה יכול ללכת לניסוי, בעוד שבחשמל אומרים לך, מה אומרים לך בחשמל? תיקח סט של אטומים, תפעיל שדה חשמלי, מה תקבל? דיפול מושרה. אתה יכול למדוד את הדיפול המושרה הזה, אבל מאיפה הוא בא? זה בא מאיפשהו, אנחנו לא יודעים מאיפה. אז התשובה היא, זה בא מתורת הפרעות. אם השדה החיצוני הוא חלש מספיק, אנחנו יכולים
לראות את הפיזור הזה של פונקציית הגל, ואז לחשב את הדיפול הממוצע של הדבר הזה. אבל אנחנו לא כל כך מתעניינים בדיפולים, אנחנו מתעניינים ברמות אנרגיה. ולכן אנחנו לא מחשבים את פונקציית הגל, אנחנו מחשבים את האנרגיה של הבעיה. אוקיי? אז בואו נעשה את זה. אז מה אנחנו צריכים לעשות? אז אוקיי, הגדרנו את המלטוניאן שלנו. ומה השלב השני? זה פשוט להגדיר את הבסיס שבו אנחנו עומדים, כלומר להגדיר בצורה פשוטה מה אנחנו רוצים לעבוד על הרמה הראשונה. אז אנחנו מחפשים תיקונים לאנרגיה לרמה מעוררת ראשונה, סבבה? אז דבר ראשון, בואו נחשוב מהו הבסיס שלנו. אז הבסיס שלנו הוא 2, 0, 0, 2, 1, 1, 2, 1, 0, ו-2, 1, -1. אלה ארבעת המצבים שנמצאים פה בתוך המשחק הזה, שלדבר הזה קראנו 2S, ושלושת אלה ביחד קראנו 2P. שוב, הסימונים האלה הם ספקטרוסקופיים, שבספקטרוסקופיה ללא הפרעה, כל המצבים האלה הם מצב אחד בעצם, כי אין ניוון, אז אתה לא מבדיל ב-2P, אתה לא מבדיל בין השלישייה הזאת וכו'. בספקטרוסקופיה כבר במעברים אפשר להבדיל בין S ל-P, אבל זה כבר סיפור אחר. אז יש לנו את ארבעת המצבים האלה, ואני חושב שזה ברור לכם מה הכוונה פה. יש לנו פה N, L, M, אז N זה המספר קוונטי זה מספר קוונטי של אנרגיה, L זה מספר קוונטי של תן הזוויתי, ו-M זה המספר קוונטי של ההיטל של התן הזוויתי. זה שלושת המספרים אלה, 2, 0, 0, אומר N שווה 2, L ו-M שווה 0. אוקיי, זה כל קוונטים אחד. אז עכשיו מה אני צריך לעשות לפי המחשב? אני צריך לרשום את לחשב את המטריצה שלי. כמה איברים כמה אלמנטי מטריצה היו לי? מה זה? 16. אוקיי, אז זה הרבה. אבל בואו נחשוב קודם את מה היא באופן עקרוני המטריצה, ואז נחשוב לרגע, וזה לא יהיה כל כך מסובך כמו שזה יראה. אז בשלב ראשון אני מגדיר את המטריצה. מה הכוונה מגדיר את המטריצה? הכוונה היא שאיכשהו צריך איזשהו קונבנציה שבו האלמנט שנמצא בצד שמאל למעלה הוא בין שני מצבים. לדוגמה, אני יכול לבחור שהאלמנט הזה הוא 2-0-0, אבל אני יכול גם לשנות את הקונבנציה הזאת, כי הספקטרום יהיה אותו ספקטרום, אבל אני צריך להגיד לכם או לבוחן שלכם במבחן איך אני מגדיר את המטריצה שלי במדויק, כלומר מה זה ה-I וקטור אם אתם זוכרים ומה זה ה-J וקטור במדויק. אז בואו נעשה את זה עכשיו. אז נגדיר את הבעיה, מה אנחנו צריכים לחשב. נקראת הפרעות בסדר ראשון, אז אנחנו צריכים לחשב דטרמיננטה. אז בואו נתחיל פה בדטרמיננטה. וואו, אולי זה מסוכן, אולי זה לא מספיק. אוקיי, אז אני מותח פה קו, וזה בשביל הדטרמיננטה שלי. תזכירו לי אחר כך לעשות עוד קו שווה לאפס אם אני אשכח. אז אני הולך להגדיר את אותנו בצורה הזאת, 2-0-0-W, 2-0-0. אז אני צריך לחשב את אלמנט המטריצה הזאת, מינוס אפסילון, אני רוצה לכתוב את זה כאפסילון 1, נרשום את זה כאפסילון 1. אז אתם זוכרים שאנחנו מחשבים ערכים עצמיים אפסילון, אז אנחנו מחשבים את הדטרמיננטה הזאת, פה יש לי את האפסילון 1 שאני הולך לחשב. פה יהיה לי 2-0-0-W, W זה הדבר הזה, 2-1-1, 2-0-0-W, 2-1-0, 2-0-0-W, 2-1-1. זה לא שהלוח נקבע פה, זה הסגירה של הדטרמיננטה שלי.
כל זה שווה לאפס. פה זה, מה יש לנו פה? יש לנו פה 2, 1, 1, W, 2, 0, 0. פה יהיה לי 2, 1, 1, W, 2, 1, 1, מינוס אפסילון 1. 2, 1, 1, W, 2, 1, 0. 2, 1, 1, W, 2, 1, מינוס 1. מה יש לנו פה? יש לנו, אתם רואים, שני אליהם כמובן צמודים מרמיתים. אתם רואים 2, 1, 1, זה מופיע בצד הזה, וזה מופיע בצד הזה. אז עכשיו יופיע לנו 2, 1, 0. W, 2, 0, 0. 2, 1, 0, W, 2, 1, 1. באיזשהו שלב אני אצטרך להפסיק עם זה, כי זה מתחיל להצבן אותי. מינוס אפסילון 1, וכולי, 3 נקודות, אתם יכולים אם אתם לא... לא רואים את זה ישר, אבל בואו נכתוב עוד כמה. אז אוקיי, זה האחרון פה, זה יהיה 2, 1, מינוס 1, W, 2, 0, 0, 2, 1, מינוס 1, W, 2, 1, 1, 3 נקודות, פה יופיע 2, 1, מינוס 1, W, 2, 1, מינוס 1, מינוס אפסילון 1. ושוב, האינדקס הזה 1, זה לא להתבלבל עם L שווה 1, זה סדר ראשון בתורת ההפרעות, זה המשמעות של ה-1 הזה. אוקיי? אז פה אתם רואים את 16 המופלאים האלה, שאני צריך לחשב אותם. זה ממש מדכא, נכון. אז... מי שלא מבין עניין, אז יתחילו לחשב את האלמנטי המטריצות האלה ומיד יעזוב את הפיזיקה באופן סופי ומוחלט. אבל מי שמבין, מתחיל לחשוב קצת לפני שמתנפלים על הבעיה, וצריך גם להתפלל קצת, ובואו נקווה שאלמנטי המטריצה פה, הרבה מהם, אבל לא כולם אני מקווה, אבל חלקם הגדול, יהיה שווה לאפס, זה מה שאנחנו תמיד עושים. אז עכשיו אנחנו צריכים להסתכל מה קורה פה, והרבה מהאלמנטי המטריצה מתאפסים. אז קודם כל, מי רוצה להגיד לי מה מתאפס או משהו ברור? אוקיי, באופן כללי קודם כל, אז אתם רואים שיש לי את האלכסון, יש לי אלמנטים מעל האלכסון ואלמנטים מתחת האלכסון. אז אפילו בלי לדעת מה הבעיה, בלי לדעת מה זה W, אני לא צריך לחשב את... 16 אלמנטי מטריצה, זה ברור, כי האלמנטים האלה, כלומר זה וזה, הם צמודים הרמיטיים אחד של השני. אז אם זה נותן לי איזשהו מספר, מה זה הדבר הזה? הצמוד שלו. אז זה אומר שיש לי פה 4 ועוד 3 ועוד 2 ועוד 1, זה 10 ולא 16. אז כבר הורדנו את זה 6 אלמנטי מטריצה, וזה כללי. אז קודם כל המטריצה הרמיטית, עלינו לחשב אלמנטי מטריצה באלכסון ומעל האלכסון. זה כבר עזר לנו. ועכשיו בואו נסתכל על אלמנטי מטריצה על האלכסון. זה דוגמה, מה קורה על האלכסון? בואו נתחיל ב-2,0,0, 2,0,0. סליחה, W. עכשיו כן, אני צריך להתייחס, אתה יודע, משהו ספציפי של המלטוניאן שלי להפרעה הזאת. אז מה זה הדבר הזה? כל מה שאני אשאל לכם מה זה, תגידו אפס, זה אפס. למה זה אפס אבל? מה זה?
כן, אבל למה, ממה זה נובע? אנחנו מדברים על אותו מימן, אז אופרטי עולה והורדה זה יותר באוסילטור הרמוני או בטנה זוויתי, אז הדבר הזה הוא לא זה. אז בואו נכתוב את ההפרעה, את ה-W, זה בעצם W כפול M, בהפרעה אמרנו שזה מינוס E אפסילון Z, זה גם שווה, וזה בעצם מה שאנחנו נחשב איתו. אנחנו כמובן נעדיף לעבוד במערכת צירים שהיא כדורית, אז זה יהיה R וזה יהיה תטא וזה ציר Z, אז זה יהיה Z שווה למינוס E אפסילון R קוסינוס תטא. אבל הדבר הזה אפס מהסיבה הבאה, אם L שווה אפס ו-M שווה לאפס, פונקציית הגל במה היא תלויה של הרמה הזאת? היא תלויה רק ב-R, יש לה סימטריה כדורית מוחלטת. ואז אני חושב, אז אתם זוכרים, אמרנו את זה גם, במצב היסוד הפונקציית גל היא כדורית ממש, לרמה המעוררת ראשונה מתחילות הטבעות האלה, אבל מה שחשוב פה זה ל-2.0.0, זה ל-1.0.0, אבל מה שחשוב פה זה הסימטריה הכדורית. ואם אני מחשב, זה צפיפות הסיכוי, נכון? האינטגרל הזה, כתוב פה אינטגרל, זה מה שאני רואה לפחות, זה קח את פונקציית הגל, ערך מוחלט בריבוע, במימד 3 של הרמה הזאת, יש לה סימטריה כדורית, ותחשב את הזי הממוצע. אבל זי ממוצע כלפי מעלה או כלפי מטה זה אותו דבר, אין העדפה לציר מסוים, ולכן זי ממוצע, או הקוסינוס תטא אם אתם רוצים לעבוד עם ה-YLM'ים, ייתן לי 0. לכן, אז כרגיל זה נובע מסימטריה, אבל איזה סימטריה? כדורית של פונקציית הגל 2.0.0. דרך אחרת לעשות את זה, זה להיזכר בתכונות של YLM'ים. מה זה YLM'ים? מה זה YLM? ש-L שווה 0 ו-M שווה 0, שזה המספרים שיש לי. קבוע. זה קבוע, זה 1 חלקי שורש 4 פאי או משהו כזה. אז מה אני צריך לעשות? אני צריך לעשות אינטגרל על מה? פה הנקודה. על קוסינוס תטא. ואם אתם זוכרים את האינטגרל המרחבי, זה הולך D קוסינוס תטא. קוסינוס תטא הולך ממינוס 1 עד 1. בקיצור, האינטגרל הזה הוא 0. זה בדיוק מה שאמרתי עכשיו, שזי ממוצע שווה לאפס. אז כאן זי ממוצע שווה לאפס. אז כמובן, מה קורה פה? אנחנו משתמשים באינטואיציה שלנו על פונקציית הגל ללא ההפרעה, כדי לחשב את האלמנט מטריצה עם ההפרעה, ופה יש סימטריה כדורית וזה מתאפס. עכשיו, מה קורה לגבי כל האחרים? אולי האחרים הם קצת יותר מסובכים, כי נכנס פה אל, אז אני לא יכול להשתמש בציורים האלה של סימטריה כדורית יותר, אבל עדיין אני טוען שכל האיברים על האלכסון הם אפס. הם גם מתאפסים. יש לך פונקציה זוגית כפול בתחום זה אחד. לא, האינטגרל על R הוא מאפס לאינסוף, והפונקציה של R, אתה מעלה אותה בריבוע על האלכסון, כי זה אחד באחד, אולי לא הבנתי אותך, זה בא מהקוסינוס תטא, זה לא בא מה-R. אבל הנקודה היא כזאת, שלאורך כל האיברים, קודם כל הטענה, אתם יכולים כמובן לבדוק את זה, קצת חישוב יותר מדויק, כל האיברים על האלכסון הם מתאפסים. כל האיברים על האלכסון מה אנחנו צריכים לחשב? לדוגמה 2.1.1 R קוסינוס תטא, שזה ההפרעה שלי,
שאני זורק החוצה את המטען ואת השדה, 2-1-1, אז מה זה? אני רואה פה מה אני רואה, אני רואה לדוגמה אני חושב על אינטגרלים, אז מה אני רואה? יש לי אינטגרל על קוסינוס תטא. עכשיו, הפונקציה הזאת מה היא? היא או זוגית, כל ה-YLMים הם או זוגיים או אי-זוגיים בתטא. לא משנה, פה במקרה זה פונקציה אי-זוגית, אבל זה לא היה חשוב, אז זה פונקציה אי-זוגית. איזוגית בתטא. זה תכונה של YLM. הקוסינוס תטא זה, זה פונקציה איזוגית בקוסינוס תטא. זה פונקציה איזוגית. וזאת כמובן אותו דבר כמו הראשונה, זה פונקציה איזוגית. אז מה שקורה פה, שאני מעלה את זה בריבוע, פונקציה איזוגית בריבוע, זה פונקציה זוגית. כלומר, קוסינוס תטא בריבוע הופך את זה לפונקציה זוגית. ואז כל האינטגרל הזה שווה לאפס. אז זה נובע מזה ששני אלה הם בול אותו דבר, שאני מעלה אותם בריבוע, אני מקבל פה את האפס הזה. שוב, אם זה לא ברור לגמרי, אז תנסו לשחק קצת עם ה-YLMים, ולראות את זה יותר בפרטים, למה זה מתאפס בדיוק, אם ההסבר הזה הוא לא מספק אתכם. אוקיי, אז עכשיו אני צריך לעבור הלאה. מי עוד יכול להגיד לי מה מתאפס? כל האיברים שמעורבים בין S ל-P. S ל-P, בוא תתן לי דוגמה. לא, זה לא נכון, לא כל האיברים בנסל. שבתוך פי אולי טוב. בתוך פי, אבל הלא אלכסונים, לדוגמה זה. למה זה מתאפס? בוא נהיה ספציפי, מדוע? 2, 1, מינוס 1, W, 2, 1, 1, שווה ל-0. למה זה מתאפס? זה בגלל שהדבר הזה לא תלוי, מה הוא לא תלוי במה? בפאי, בזווית פאי האזימוטלית, הוא תלוי בקוסינוס תטא אבל לא בפאי, אתם זוכרים מה זה פאי, זה ההיטל, בעוד שהמספרים הקוונטיים האלה תלויים EIM פאי פלוס ומינוס, והמצבים האלה של M הם אורתוגונליים אחד לשני, זה האינטגרל על EM E, I, M, מינוס M פריים, פאי, מ-0 עד 2 פאי, אם אתם זוכרים, זה האורתוגונליות של המצבים האלה, אז זה לא תלוי בפאי, ומצבי M לא שווה ל-M פריים, כאן הכוונה 1 לא שווה למינוס 1, אורתוגונליים. שוב, זה שילוב של שני דברים, אחד שההפרה עצמה לא תלויה בפרה, אז אם אתם רוצים שיהיה לכם הרבה אלמנטי מטריצה, עכשיו אתם יודעים מה אתם צריכים לעשות, אתם צריכים באופן מתמטי לפחות, להפעיל איזה הפרה שתלויה בפאי. איך לעשות את זה, זה כבר סיפור אחר, אבל ברגע שההפרה תהיה תלויה בפאי, אז הרבה מאלמנטי המטריצה האלה לא יהיו אפס. אז עם מה נשארנו בסך הכל? אז אוקיי, אז זה נכון לגבי זה, וכן לגבי כל אלמנט מטריצה ש-M לא שווה ל-M פריים. אז לדוגמה זה מינוס 1 ו-0 זה מתאפס. זה מתאפס וכולי וכולי. מה עם זה? זה גם מתאפס. מה לא מתאפס? זה לא מתאפס. שהוא גם מופיע פה. כל השאר מתאפסים. אז נשארנו רק, ואמרנו גם שזה וזה זה אותו דבר. זה יהיה, האלמנט מטריצה זה יהיה מספר ממשי, אז זה לא הצמוד שלו אפילו, זה אותו דבר. אז נשארנו עם, משהו בכל זאת צריך לחשב, אם אין מה לחשב אז גם אין תוצאה,
השארנו עם אלמנט מטריצה 1 שהוא 2, 0, 0 W 2, 1, 0 ולאלמנט מטריצה הזה אני הולך לקרוא מינוס אפסילון גדול לא אפסילון, מינוס E גדול וזה אותיות קליגרפיה זה שווה למה יש פה את הקליגרפיה הזאת? אז קודם כל זה אלמנט מטריצה, יש לו סקאלה של אנרגיה אבל בבעיה הזאת יש כמה סקאלות של אנרגיה, יש E בור לא להתבלבל עם השדה החשמלי שהוא גם עם האפסילון המטולטל הזה אז לכן אני קורא לאלמנט המטריצה הזו מינוס אפסילון אפילו אם אני לא מחשב אותו אני כבר יכול להגיד הרבה דברים על הדבר הזה כלומר, האלמנט מטריצה הזה הוא ליניארי באפסילון הזה זה ליניארי אז זה דבר פשוט שאי אפשר לחשב אותו אבל בסופו של דבר אנחנו נצטרך לחשב אותו אז בואו, מה אנחנו רואים פה? בואו נניח שאני יכול לחשב אותו ותאמינו לי שכל אחד פה יכול לחשב את ה-E הזה אז מה קיבלנו? עושה סיכומון הבעיה הופכת לבעיה הבעיה מינוס אפסילון 1 מינוס אפסילון 1 מינוס אפסילון 1 מינוס אפסילון 1 0 פה יש לי את ה-E הזה עם סימן מינוס אני בוחר 0 0 0 0 0 מינוס האלמנט מטריצה הזה 0 0 0 0 כל זה שווה ל-0 ואז הדטרמיננטה הזאת נותנת לי משוואה לאפסילון 1 שזה התיקונים לארבעת רמות האנרגיה המנוגנות האלה וזה ייתן לי ארבע תוצאות ועוד מעט נפתור את זה למרות שמדובר פה בפולינום מסדר רביעי בגלל שיש פה כל כך הרבה אפסים אפילו אני אהיה מסוגל למצוא את האנרגיות האלה די בקלות זה לא יהיה בעיה גדולה אבל עוד מעט נעשה את זה אבל דבר ראשון אנחנו צריכים להבין מה זה בדיוק הדבר הזה כלומר לחשב את האלמנט המטריצה היחידי בבעיה אבל המבנה הזה אני חושב שהוא ברור זה ברור לכם פחות או יותר סבבה אז עכשיו אנחנו צריכים לחשב את הדבר הזה אז מה אנחנו עושים? אנחנו הולכים לאיזשהו ספר או לוויקיפדיה או whatever ואנחנו מחפשים מה הם פונקציות הגל האלה זה תלוי אם אתם זוכרים ב-Y00 אז יהיה פה, לא יהיה פה חלק זוויתי ואזימוטלי ופה יהיה איזשהו תלות קוסינוס תטא כי Y10 פרופורציונלי לקוסינוס תטא וזה מה שזה דבר טוב כי זה הקוסינוס תטא הזה כפול קוסינוס תטא הזה אינטגרציה ייתן לנו משהו שהוא סופי אבל שוב אתם לא חייבים לזכור כמובן את פונקציית הגל של המצבים האלה במדויק אתם לוקחים את האינפורמציה הזאת מאיזשהו מקור דף נוסחאות וכולי אז זה מה שאנחנו נעשה עכשיו נרשם אותו במפורש אז אלמנט המטריצה הזה הוא הדבר הבא זה מינוס E זה שווה ל-A0 E האפסילון שזה עוצמת השדה החשמלי לחלק ל-32 פאי שזה מהקבועים של ה-YLM אני לא נכנס תצטרכו להאמין לי שזה בא משם ואז יש לי אינטגרל על המרחב אינטגרל מ-0 עד אינסוף רו ברבית 2 מינוס רו E במינוס רו D רו אינטגרל ממינוס 1 עד 1 D קוסינוס תטא כפול קוסינוס בריבוע תטא אינטגרל מ-0 עד 2 פאי D פאי בואו נראה שתבינו את מה עומד מאחורי זה כמובן מה שעומד מאחורי זה זה דף נוסחאות אבל מה עשיתי פה? אתם זוכרים שפונקציית הגל של אטום המימן אני יכול לרשום אותו עד כדי קבוע כ-R לחלק ל-A0 אז מה שעשיתי פה, מה זה הרו הזה? עברתי פה לאינטגרל חסר מימד פה,
כל החלק הזה זה אינטגרל שהוא חסר מימד, זה איזשהו מספר. וברגע שתרשמו לי במבחן לדוגמה את הדבר הזה, יכול להיות שאחר כך תטעו באינטגרל. אוקיי, תטעו באינטגרל, זה לא נעים אבל זה לא נורא, גם אני יכול לטעות באינטגרל, אבל כל אחד יכול לטעות באינטגרל. אבל פה נמצא כל הפיזיקה מקדימה, לא מבחינת גודל הבעיה, זה קבוע, קבוע זה, אני לא אומר שהוא לא חשוב, אבל פה מופיע הגודל שנותן לי את הסקאלה של הבעיה. אז שוב, אני עברתי משתנים מ-R לחלק ל-A0 לגודל שהוא רו, ואז קיבלתי פה איזשהו לעשות אינטגרל, עוד מעט אני אגיד לכם מה התוצאה של האינטגרל הזה, אבל הנקודה היא שזה אינטגרל חסר ממדים. עכשיו, מה מופיע לי פה מקדימה? אז הוצאתי את A0 שזה רדיוס בור שמופיע בפתרונות של אטום המימד כפול השדה כפול לי. עכשיו כולם רואים זה סקאלה של אנרגיה, כי אתם תזכרו שהשדה חשמלי זה מטען לחלק ל-A בריבוע, אתם מכפיל ב-A. הנה, זה התשובה. מי שיכתוב לי כזאת תשובה יקבל הרבה מהנקודות. ואז רואים, אוקיי, התשובה לפחות הגיונית מהבחינה הזאת של היחידות של הנכונות, וזה גם משהו שלא היינו צריכים לעבוד. כאילו, לא היינו צריכים לעבוד כדי להבין את זה, כלומר, זה הסקאלה של האנרגיה, זה ברור. מה עוד ברור? שאם אפסילון, השדה האפסילון הגדול הזה, הוא שווה אפס, כלומר אין שדה, אז אין תיקון. ככל שהשדה יותר גדול, התיקון יותר חזק. אז פה אנחנו רואים, אנחנו לא רואים בדיוק את התיקונים באנרגיות, זה עוד מעט נראה. אנחנו רואים שאלמנט המטריצה לפחות הוא ליניארי בשדה. וזה בסופו של דבר ישפיע על כך שאנחנו משתמשים באפקט שטראק הליניארי. אז פה יש לנו דברים שאנחנו מכירים, כמו זה עוצמת השדה החיצוני ו-A0 זה רדיוס בור שאנחנו יודעים מה הוא. עכשיו, למה יש לי פה אינטגרל דיפיי? זה גם פשוט כי ההגדרה שלנו רואים זה 0 ו-0. מה y-LM פרופורציונליים? זה פרופורציונלי ל-E בחזקת I-M-Phi, כל אחד מהם בנפרד. אם m שווה 0, זה e בחזקת 0, זה 1. ואז האינטגרציה היא רק על דיפיי. אז זה נובע מכך ש-m שווה ל-m פריים שווה ל-0. שתי אלה זה 0 ו-0. מה זה ה-d-cosinus תטא? אז כאן יש לי את האינטגרל הרגיל. חלק מכם אולי עדיף לכתוב את זה כ-sinus תטא d תטא, אבל אני תמיד כותב את זה בצורה הזאת, ואז האינטגרל הוא ממינוס 1 עד 1. אם אני כותב את האינטגרל על d תטא, אז אתם יודעים שהאינטגרל צריך ללכת מ-0 עד פאי, אבל תמיד, לפחות בבעיות האלה, יותר נוח לעבוד פה, כי אני יכול לקרוא לקוסינוס תטא x, ואז יש לי dx, x בריבוע, וזה נותן לי x בשלישית לחלק ל-3, פלוס 1, מינוס 1, עם המינוס, זה ייתן לי איזשהו מספר סופי. זה אינטגרל, אתם רואים על מה זה האינטגרל, עם קוסינוס תטא בריבוע זה x, אז זה אינטגרל על x בריבוע עם מינוס 1 עד 1, וזה השטח הזה, זה כמובן איזשהו מספר, אז כולם רואים את זה. אבל למה זה קוסינוס תטא בריבוע? אז מאיפה בא הקוסינוסים האלה? אז אחד מהם בא, השתיים, אז אחד בא מההפרעה, זה קוסינוס אחד, ומה עוד? האחד הזה, ה-L שווה 1, זה נותן לי עוד קוסינוס. שוב, תסתכלו בטבלה של, אני זוכר את זה, אבל YLM פרופורציונלי לקוסינוס תטא כש-L שווה 1. אוקיי, סבבה. מה יש לנו פה? מה זה ה-E במינוס רו הזה? זה הדעיכה האקספוננציאלית של המטען האלקטרוני במרחב. במרחקים גדולים, זה מרחקים ללא יחידות, גדולים לעומת A0, אז פונקציית הגל דועכת אקספוננציאלית, כמו שאתם יודעים. מה זה ה-2 מינוס P הזה? זה בגלל שאני מדבר פה על L שווה 1, זה הציור הזה שציירתי לכם, וזה נורא והיום,
שיש לכם כזה אזורים שבו המטען הוא אפס, כלומר שראש ה-2 צפיפות המטען הכוונה היא אפס, אז זה הדבר הזה. שוב, אתם לא אמורים לזכור את זה. הרוב הרביעית אפשר להסביר אותו די בקלות, אם בואו נראה מאיפה הרוב הרביעית הזה בא. זה לא רואים את זה מיד, אבל זה בא מינוס E הזה, אני כותב את זה בצורה שאסור לכם לעשות, אבל ככה אני אוהב לעשות. יש אינטגרל DR 4 ריבוע. אז רוב הריבוע בא מה-4 ריבוע, אני מחליף יחידות. אז זה אחד, ואז יש לי, אז פה הדגש פה, זה נותן לי רוב הריבוע, ואז יש לי R לחלק ל-A0, זה הולך, E במינוס, R לחלק ל-2-0, Y, 1-0, קוסינוס תטא, זה מה-2-1-0, אז יש לי את ה-R הזה. אם אתם זוכרים, לרמת היסוד זה היה, ה-R פה לא היה R, זה היה בדיחה אקספוננציאלית. עכשיו יש R כדי שפונקציות הגל יהיו אורתוגונלית. הדבר הזה זה הקוסינוס תטא שכבר דיברתי עליו, זה קוסינוס תטא. אז פה יש עוד אינטגרלים, דיפאי, אני לא רושם אותם, 3 נקודות. מה עוד יש לי? אוקיי, יש לי R קוסינוס תטא. R קוסינוס תטא. אוקיי, זה בעצם סיימנו פה. זה רו נוסף. זה רו נוסף, זה רו הרביעית. מה זה R קוסינוס תטא הזה? זה ה-W, זה ההפרעה, ובקדימה יש גם את המטען ועוצמת השדה. ואז אני צריך להוסיף את הרמה הבאה, שזה ה-2-0-0, שזה משהו כמו 1 מינוס R לחלק ל-2-0, כפול E במינוס R לחלק ל-2-0, אני כבר לא זוכר. כן. וזהו, אז רוב הריבוע, אחד בא מהאינטגרל על היעקוביאן בממד 3, R1 בא מפה, שנותן לי עוד רוב, ואחד מההפרעה, זה נותן לי בסך הכל רוב הרביעית. אבל זה לא כל כך חשוב אם היה פה רוב השלישית, אוקיי, היה מספר אחר, אבל זה לא העיקר, אם כן רוצים ממש לדייק בחישוב, שזה גם חשוב, כי אנחנו הולכים להשוות את זה לניסוי. עכשיו מסתכלים על האינטגרל הזה ואומרים, אוי ובוי, מה אני יכול לפתור את האינטגרל הזה? אבל האינטגרל הזה הוא פשוט ביותר. אבל אני לא, אפילו אני מסוגל לפתור אותו, כי יש לי פה משהו כמו רו ברביעית כפול האינטגרל E במינוס רו, זה אינטגרל מ-0 עד אינסוף, זה אינטגרל טריוויאלי. גם רוב החמישית, קל מאוד לפתור את האינטגרלים האלה, אז אנחנו נחה עלינו דעתנו, ואז אנחנו מוצאים, זה הפתרון, מינוס E שווה מינוס E, אני רוצה לכתוב את E שווה 3, זה אחרי שפותרים את כל האינטגרל המסובך הזה, 3 אפסילון, אי, זה המטען, אי אפס, זה הכל. אתם רואים האינטגרציה על פאי, הפאי הזה מצטמצם. זה אפילו לא תלוי בפאי. אז מה עשינו פה, כל הדיון הארוך הזה, זה בעצם היה לחשב את השלוש הזה. השלוש הזה אנחנו יכולים למדוד אותו בניסוי, זה הדבר היפה פה, השלוש הזה עבדנו קצת, אבל את השלוש הזה בהחלט אפשר למדוד בניסוי, שטארק אם הוא היה יודע על תורת ההפרעות משהו, הוא היה יכול כבר למצוא את זה,
הוא לא ידע, אבל הוא מצא את השלוש הזה בניסוי, דרך ניסוי. זה היופי של התיאוריה פה, שהיא מושלמת לניסוי הזה. אז עכשיו אנחנו כמעט סיימנו, כי אנחנו יודעים את אלמנט המטריצה היחיד ששורד, ועכשיו אנחנו צריכים לחפש את רמות האנרגיה. אז מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים ללחסן את הבעיה, כלומר לפתור את הדטרמיננטה הזאת. אז בוא נקרא לנוסחה הזאת א', אז מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים, יש לי איבר על אלכסון אפסילון 1 ברביעית, זה האיבר הזה, ואז יש לי 0 כפול החלק האחר של הדטרמיננטה שזה זה ושתי אלה, ואז זה יהיה מינוס, זה יהיה עם פלוס, אז יהיה לי פה מינוס אפסילון שזה האלמנט מטריצה הזה. בואו נרשום את הדטרמיננטה, זה 0 מינוס אפסילון 1 0 שזה שלושת אלה, פה יש לי מינוס אפסילון שזה מינוס E 0 שזה זה וזה גם 0, ופה יש לי 0 0 מינוס אפסילון 1, כל זה שווה ל-0. אז מכאן נובע שאפסילון 1 ברביעית, מה יש לי פה? אתם רואים מה יש לי פה? יש לי, זה האיבר השני, אז המינוס הזה בא עם עוד מינוס, ואז המינוס הזה כפול המינוס הזה, אז פה יהיה לי משהו חיובי בסך הכל, ואז יהיה לי מינוס אפסילון, האי הקליגרפית הזאת בריבוע, זה הזה והזה, כפול אי אחד בריבוע שווה לאפס. ואז הפתרונות הם, קל לראות שאפסילון 1 בריבוע שווה 0 הוא פתרון, אז מאפסילון 1 בריבוע שווה ל-0 מה אנחנו מקבלים? שני פתרונות ושניהם 0, אפסילון 1 שווה 0, אפסילון 1 זה תורת הפרעות שסימנתי את זה מקודם למעלה, אני לא זוכר, כן, אז פתרון שני זה גם 0. ומה העובדה שיש לנו פה שני אפסים, מה זה אומר? שזה לא מסיר את הניגון, יש עדיין ניגון, ולא רק זה שהוא לא מסיר את הניגון, לגבי המצבים האלה, האנרגיות האלה, אתה לא גורם לסטייה של השדה החשמלי, לא גורם לסטייה, זה יהיה בדיוק אותה אנרגיה כמו האנרגיה שהייתה לנו בקוונטים אחד, כן? כי זה אפס, אז אנרגיה פלוס אפסילון אחד שווה לאנרגיה של המילטוניאן הבלתי מופרד. ושניים האחרים, אז אתם רואים מפה, אני אחלק לאפסילון 1 בריבוע, זה אפסילון 1 שווה לפלוס E, ואפסילון 1 זה הפתרון השלישי, זה הפתרון הרביעי, מינוס E, ושוב E נתון לנו פה עוצמת, על ידי עוצמת השדה. לכן לסיכום, ללא הפרעה, כמו שאמרנו כבר, יש לנו פה שתי S, שתי P, זה הרמה מעוררת של אטום המימן, רמה ראשונה. אני מדליק את השדה, ומה שאני אראה זה פיצול. מה הניוון? הרמה הזאת יש לה ניוון 1, לרמה הזאת יש ניוון 2, לרמה הזאת ניוון 1. סך כל המצבים זה 4 כמו שהתחלנו. אנחנו יכולים גם באופן עקרוני, אם אנחנו מחפשים את המצבים העצמיים שקשורים לכל אחד מהאנרגיות האלה, למצוא את הפונקציות הגל המתאימות של 4 המצבים האלה. אז הניוון מוסר בחלקו. ואז אם אני מגדיר את הדבר הזה, את ההפרש הזה, דלתא E, אז אני רואה מה זה דלתא E, מה זה דלתא E,
זה בעצם אי קליגרפיה, אני קורא לזה דלתא אי ולא אי ממש, פשוט מהטעם הבא שזה מה שהניסיונאי מודד. תיאורטיקאי אומר שזה הדבר הזה, אבל זה אותו דבר. באופן עקרוני, אם התיאוריה נכונה, כמובן הניסיונאי, אנחנו תמיד יכולים לשאול את השאלה אם התיאוריה עובדת או לא. אבל הפרדיקציה של התיאוריה היא שדלתא אי שנמדד שווה לאי. ואז אם אני יכול לשנות את השדה החשמלי, אז אני יכול לצייר את דלתא אי נמדד באיזשהו טווח, טווח של אנרגיה. ומה זה יהיה? זה יהיה קו ישר. למה זה יהיה קו ישר? כי זה פרופורציונלי אי. אז יהיה לנו פה נקודות על הקו הישר הזה, וכמובן התיאוריה עובדת, כי אני מספר לכם על זה, אז בין הסתם זה עובד. ואז אני יכול להגיד משהו על השיפוע הזה. מה זה השיפוע הזה? השיפוע זה מאפשר לי למדוד את 3 מטען האלקטרון כפול A0. אז בגלל שאני יודע את מטען האלקטרון ואני יודע את A0, אז אני מאוד שמח, כי אני יכול למדוד את 3. אני צוחק, אני יודע את 3, אני יודע את מטען האלקטרון, אבל אני יכול מהניסוי הזה לחלץ את A0, את גודל האטום, שזה די נחמד. אתה מפעיל על שדה חשמלי חיצוני, על מערכות אטומיות, ואתה לומד משהו על גודל האטום, וגודל האטום זה A0, אתה מודד את רדיוס בור. אנחנו יודעים מהו רדיוס בור כמובן, אבל אתה גם יכול למדוד אותו. אז פשוט מחשב את השיפוע הזה. עכשיו, אם לא הייתי יודע את השלוש הזה, הייתי אומר, אולי זה טריוויאלי, לא הייתי מחשב נכון, אז לא הייתי יכול לקמת במדויק מהו רדיוס בור. כן, אז השלוש הזה הוא חשוב, אם אנחנו רוצים להגיד בדיוק מהו רדיוס בור לפי הניסוי של שטארק. אז אנחנו צריכים לעשות את החישוב ולגלות את השלוש הזה, ורק אחרי שמגלים את השלוש הזה, אנחנו יכולים לחלץ מכאן. ניתן לחלץ A0. למה זה חשוב? כי בוא נחשוב על ניסוי של אטום מימן. נגיד אטום המימן, אז ראו בניסויים כמובן רמות האנרגיה מגוונטטות, בור בא ואומר, אוקיי, האנרגיות, הספקטרום האנרגיה זה -13.6 לחלק ל-n בריבוע, n זה המספר קוונטי של האנרגיה, אוקיי, הכל טוב ויפה, איך אתה מודד מזה את A0? אז נכון, A0 נכנס בתוך האנרגיית היוניזציה, זה לא בדיוק מדידה ישירה, אז זו דרך נוספת כדי להגיד, למצוא את A0 ולראות שהתיאוריה היא קונסיסטנטית, כלומר אנשים ידעו כמובן מה זה A0, העריכו את זה, או מהתיאוריה וכולי, אבל פה אנחנו יכולים לאשש את התיאוריה, אנחנו יודעים פה בדיוק מהו רדיוס בור באופן תיאורטי, אבל אנחנו יכולים גם למדוד אותו ולהשוות אותו בין התיאוריה לניסוי, והכל מסתמך על תורת ההפרעות מנוונת. כמובן זה עובד בצורה פנטסטית. אז כמו שאמרתי בהתחלה, זה אפקט סטארק, הליניאריות של הקו הזה, זה אפקט סטארק ליניארי, ומכיוון שאפקט סטארק לא ליניארי, זה סדר שני בתורת ההפרעות, אז הוא דורש הרבה יותר אלמנטי מטריצה, ולכן זה יהיה יותר בלבית. אנחנו לא נחשב את זה פה, כי פה אני חושב דברים שיש רק פחות או יותר אלמנט מטריצה 1 או 2 או 3. אז הנושא שלנו בשיעור הזה, וגם אנחנו לא נסיים אותו היום, אז אני מאוד מבקש שתקראו אותו אצל כהן תנוג'י לדוגמה. הוא נקרא מבנה הדק של אטום המימן, או באנגלית the fine structure of the hydrogen atom. והכוונה היא כזאת, אנחנו נמצאים בתחילת המכניקה הקוונטית, אנחנו פתרנו את משוואת שרודינגר בסמסטר א', ואנשים אחרים פתרו את זה בערך לפני 100 שנה. עם את אטום המימן, באים לניסוי, מודדים, והתיאוריה היא לא מה לעשות, היא מדויקת והיא פנטסטית אפילו אפשר להגיד, אבל יש סטיות קטנות בניסוי, והסטיות הקטנות האלה גרמו לאנשים לחשוב מה קורה, למה יש סטיות, אני לא יכול
לפתור את אטום המימן ולמצוא תוצאות שמתאימות לניסוי בצורה מובהקת, משהו פה לא בסדר. אז השאלה הייתה לדוגמה, מה לא בסדר? מה לא עובד? אולי משוואת שרדינגר היא לא נכונה לגמרי, אולי זה אפקטים אחרים. בסוף היום הבנו, אנחנו מבינים כיום שכמובן משוואת שרדינגר היא עדיין משוואה יסודית, אבל הפוטנציאל, אפשר להגיד בצורה הזאת, של אטום המימן, הפוטנציאל הקולומבי, הוא בעצם לא כל ה... לא מהווה את החלק העיקרי של הבלעדי של ההמילטוניאן, אלא צריך להוסיף לו תיקונים להמילטוניאן הבסיסי עצמו. כלומר, אנחנו דנים פה בסיטואציה שבו ההפרעה היא מה שאני קראתי קודם פנימית. זה נובע מהאטום המימן, לא קשור לשדות חיצוניים. אין לי פה קונטרול פרמטרס כמו שדה חשמלי חיצוני או שדה מגנטי חיצוני. ככה אטום המימן, take it or leave it. וזה קשור למשהו שקרוי מבנה הדק. למה זה דק? דק זה כמו תורת הפורט, זה משהו, סטייה קטנה מהתיאוריה הקודמת, והסטייה הזאת היא קשורה ליחסות פרטית. אז מסתבר שמשוואת שרדינגר היא כן קירוב במובן הקלאסי של המילה. עכשיו קלאסי זה מילה מטעה פה. קלאסי אומר שני דברים. אחד, משוואת שרדינגר מתארת עולם קוונטי, אז מן הסתם היא משוואה לא קלאסית, אבל היא כן קלאסית במובן היחסותי של המילה. מה הכוונה? שהאנרגיה הקינטית שאתם מכירים במשוואה שרדינגר זה פי בריבוע לחלק לשתיהם, שזה אנרגיה קינטית קלאסית. כמובן בקוונטיטים הפי הופך לאופרטור וכל הסיפורים הקוונטיים היפים, אבל עדיין מההיבט של תורת היחסות הפרטית, המשוואה עצמה היא משוואה קלאסית. אין בה, או במילים אחרות, איזה גודל פיזיקלי לא מופיע במשוואה הזאת? משוואת שרדינגר רגילה? נראות האור. נראות האור, כן, MC בריבוע, כל הדברים האלה לא נכללים. והקבוע מבנה הדק, כמו שאנחנו הולכים להסביר בשיעורים הקרובים, הוא קשור למהירות האור. כלומר, מהירות האור יהיה עכשיו, בפעם הראשונה בקורס הזה, פרמטר מאוד חשוב בבעיה, שבאמצעותו אנחנו נקמת את הסטיות האלה של רמות האנרגיה של אטום המימן. כבר אתם מבינים שאם יש מהירות האור, מהירות האור זה באופן אינטואיטיבי, זה מספר גדול. מספר גדול באופן יחסי למה? למהירות הממוצעת של האלקטרון באטום המימן. אז אם יש לי מספר גדול ומספר שהוא הרבה הרבה יותר קטן, אז אני יודע שמה יעבוד? תורת הפרעות. ולכן תורת הפרעות תעבוד פה מצוין, ונוכל באמצעות תורת ההפרעות למצוא את הספקטרום של אטום המימן בצורה יותר מדויקת. אז בגדול, בפיזיקה, יש לנו אטום מימן, הפתרון שבו, שהשתמש דרך אגב בתורת הקוונטים הישנה, או לחישוב רמות האנרגיה, או החישוב שאתם מכירים, ומפה אנחנו יכולים ללכת בשתי דרכים. משהו שנקרא fine and hyperfine structure, and שלוש נקודות. אז מה הכוונה פה? אנחנו חושבים שאם אולי אם אתם חושבים שאנחנו מבינים את הספקטרום של אטום המימן, אז התשובה היא אנחנו מבינים, אבל בקירוב מצוין, אבל אנחנו לא מבינים עד הסוף. כלומר, תלוי באיכות מכשיר המדידה שלנו, אם אנחנו מסתכלים על רמות האנרגיה של אטום המימן, כל כמה שנים יש לנו איזשהו ניסיוני שבא ומאפשר לנו למדוד יותר במדויק את רמות האנרגיה, ורואה סטיות מהתיאוריה שפותחה לפניו. ואז כל כמה שנים צריך לפתח יותר את התיאוריה כדי להסביר יותר טוב כל מיני אפקטים שנמצאים שם בפני. אז התהליך הזה מתחיל עם מה שאנחנו קוראים, המבנה הדק זה ה-fine structure, שזה כמו שאמרתי אפקטים יחסותיים, ואחרי כמה זמן שמדדו את ה-fine structure, מכשירי המדידה השתכללו קצת, ואז גילו שיש עוד תיקונים, גם ה-fine structure שאני אלמד אתכם היום לא יהיה טוב, זה ה-hyper-fine structure. ואז שלוש נקודות, זה עוד ועוד אפקטים. אז אנחנו כבר דיברנו בעבר שיכולים להיות כל מיני אפקטים באטום המימן, שמעבר לאינטראקציה הקולומבית שכולכם מכירים, שיכולים להשפיע. והטענה שלנו השיעור תהיה שההשפעות העיקריות, שזה ה-fine structure,
זה קשור לתורת היחסות הפרטית. מהירות האור תיכנס פה. אתם לא תראו פה טרנספורמציית לורנס וכל הדברים האלה, אבל אתם תראו את קבוע מהירות האור. מה זה ההיפרפיין להשכלה שלכם? זה נובע לדוגמה בכך שלגרעין יש ספין, אז הוא יוצר שדה מגנטי, ולאלקטרון יש ספין, ואז יש אינטראקציה בין הגרעין לספין. עכשיו למה זה חשוב ההיפרפיין? זה לא רק שאנחנו רוצים לדקדק יותר ויותר ברמות האנרגיה. אם אתם, לדוגמה, קצת אחרי מלחמת העולם השנייה, פיזיקאים גרעיניים, אתם רוצים לחקור את הגרעין, אתם רוצים לדעת בגרעין הזה, אוקיי, עכשיו אנחנו יודעים, זה פרוטון והכל ברור, ויש לנו גם ניוטרונים וכולי, אתם רוצים לדעת את האינטראקציה עם האלקטרון, עם הגרעין הזה, נגיד לא באטום מימן, במשהו יותר מסובך. אז יש אינטראקציה בין הגרעין, בין הספין של הגרעין, הספינים של הגרעין, לבין האלקטרון. בשביל זה דרך אחת לבדוק את זה, זה לבדוק את רמות האנרגיה במדויק ולבחון את ההשפעה של הספין הגרעיני על רמות האנרגיה האלקטרוניות של אטום המימן. זה יגרום לסטיות מהתורה של בור, ואז אם אני אדע את זה, אז אני יכול ללמוד משהו על הגרעין. אנחנו לא נלמד היום על הגרעין, אנחנו נראה שכל מה שקשור בפיין סטרקצ'ר הוא לא קשור לגרעין, לא יהיה פיזיקה גרעינית. אז כאן יש לנו, אנחנו מתחילים לדבר קצת על תורת היחסות, ההיפרפיין זה על מבנה גרעין, ואם מישהו מאוד שואל את עצמו, רגע, ומה עם גרביטציה, זה גם יבוא איזה יום, אבל זה עדיין לא בא, כי האפקטים הגרביטציונים כל כך קטנים, שעד היום אנחנו לא יכולים למדוד אותם בתוך אטום המימד. זה לא של גרביטציה, זה לא חשוב, אבל המסות קטנות מדי פשוט. אז זה השלוש נקודות האלה, שיש אנשים שמקדישים את החיים שלהם לפרפקט, רוצים שמכשירי המדידה יהיו ממש ממש טובים. זה כמובן קשה לבנות כאלה מכשירי מדידה כדי לחפור יותר ויותר באטום המימן, וכמובן יש מסילה אחרת לעבור מאטום מימן לאטומים או מולקולות, הכוונה לאטומים מעבר לאטום המימן, שזה לדוגמה הטבלה המחזורית, ושם יש יותר מאלקטרון אחד, ואז הבעיה היא אחרת לחלוטין. אז מאטום המימן יש את הפיצול הזה, שעל זה לקראת סוף הקורס אולי נדבר קצת, אבל לאור המלחמה זה יהיה פחות. אבל זה פיזיקה אטומית רב גופית, שזה מסלול שונה. אז אנחנו במסלול הזה בשלב זה. עכשיו מה התופעה? התופעה היא כדלקמן. יש לי, אני אצייר פה את הפוטנציאל הקולומבי. אז הדבר הזה זה הפוטנציאל הקולומבי. אז מה אנחנו יודעים? אנחנו כבר אמרנו את זה בערך 1,000 פעמים, אנחנו יודעים שיש לנו, עכשיו אין לנו שדה חשמלי חיצוני, יש לנו פה מינוס 13.6 אלקטרון וולט לעומת המצבי רצף שנמצאים פה, ופה זה מינוס 13.6 לחלק ל-4. זה שתי רמות ה... נכונות, זה מה שלמדתם בסמסטר א', זה רמות האנרגיה, זה פה 1/n בריבוע. אז אני שוב הולך לעבוד על שני המצבים האלה, על המצב. אני הולך לעבוד על המצב הזה בעצם, אני לא הולך לעבוד על המצב הזה, אבל גם המצב הזה, מה שקורה במציאות, יש לו איזושהי סטייה. אז אמרנו שזה שתי S, זה שתי P, ובגלל שראיתם את זה הרבה פעמים, אני מצייר פה על הדבר הזה. במציאות זה נראה ככה. כלומר, אמרנו שיש ניוון, אבל במציאות אין ניוון. פה יש 4 מצבים, כמו שאמרנו בשיעור הקודם, אבל במציאות אם מודדים דק דק, יש 2. אז עכשיו אולי חלק מכם מתבלבל לעומת שטארק, אז איך שטארק מסיר את הניוון, זה לא רלוונטי, השיפט האלה כל כך קטנים יותר לעומת השיפט ששטארק עושה, הוא לא רואה את זה, הוא לא שם לב לזה. זה בא אחר כך, זה מה שאמרתי, שהשתכללו מכשירי המדידה, ללא שדה חיצוני יש הסרת ניוון. עכשיו אם יש הסרת ניוון, אנחנו כמובן רוצים לשאול מה זה הסטייה הזאת ומה זה הסטייה הזאת, כמובן. ויש פה דבר די מעניין, הסטיות האלה הם לא אותו דבר, ניסיתי לצייר את זה קצת יותר למעלה והשני פחות למטה. זה אומר, למה היה לנו פה
ששני רמות האנרגיה האלה הם אותו דבר, זה היה קשור לסימטריה של הפוטנציאל הקולומי, משהו נשבר פה. איזשהו סימטריה מובילה לניוון, ואנחנו רואים שחלק מהניוון מוסר, אז כלומר משהו נשבר פה בסימטריה, כלומר משהו יסודי במתודיה. זה לא ש... מה הכוונה שלי? אם מישהו עכשיו, בוא ננחש מה קורה, בוא, מישהו אומר, V של R הוא לא 1 חלקי R, הוא 1 חלקי R פלוס 1 פלוס אפסילון נגיד, סתם אני זורק את זה. זה לא יפתור את הבעיה הזאת אם אתם יודעים ומבינים מה קורה פה בתורת הפרעות, כי זה לא שובר את הסימטריה והמספרים הקוונטיים האלה אמורים להישאר אותו דבר. אז משהו כאן קורה, ומה שקורה כאן זה שספין נעשה חשוב. הספין של האלקטרון נעשה חשוב, ואנחנו הולכים לראות בדיוק איך. גם הרמה הזאת היא מוסטת, אז השלוש נקודות זה, שוב, מה שאנחנו מודדים ללא ההיפרפייל, זה סטייה למעלה, וגם הגודלה אנחנו יכולים לפתור, אבל זה יהיה קשור, זה לא מענייננו, אנחנו לא נחשב את זה, אנחנו נחשב את זה. אוקיי? אז מה אנחנו מתעסקים זה פיינס, זה פשוט אם תקראו בסטרקצ'ר N שווה 2 לעבר of the hydrogenator. האם אפשר לחשב פיין סטרקצ'ר של רמות אחרות? בוודאי, אבל אנחנו כבר מבינים למה דווקא את זה. פה יש כמה אלמנטי מטריצה? 16. תראו שזה לא נכון. אפילו זה לא נכון, כי אנחנו הולכים להוסיף את הספין. לא רק זה לא נכון, מספר האלמנטי המטריצה יהיה 192. אז עוד מעט אני אסביר לכם למה. זה לא בעיה פשוטה, אבל זה גם לא בעיה מסובכת, כן, אנחנו פותרים אותה בסופו של דבר. 192, אלמנטי מטריצה זה מה שאתם צריכים לחשב, עוד מעט נבין למה. הרמה העקרונית, רובה באפס, לא נתרוח. מה שניסיתי להדגיש פה, שאם אתם לא מבינים את אותו מהממן, אז באמת אין לכם, אתם lost in the wilderness, מה שנקרא. אז ההמילטוניאן שלנו זה המילטוניאן H0 זה הידרוגן פלוס H-fine זה H-hyperfine שאותו אני הולך לזרוק. ההיפרפיין כמו שאמרתי יותר קטן, זה אפקטים בשיעור של P2000 יותר קטנים. מה הכוונה פי 2000 יותר קטנים? אתם רואים פה את השיפט הזה? יש פה סטייה של פי 2000 של הגודל הזה. בוא נשכח מהסטייה הקטנה הזאת, זה בהיפרפיין. זה רק אם יש לך מכשיר מדידה ממש טוב, אתה רואה את זה. אז אנחנו זורקים את ההיפרפיין וזורקים עוד כל מיני איברים ונשארים עם הפיין. ואתם מבינים מה זה ההיידרוג'ן האטום עכשיו השאלה, מה זה הפיין. אז מה שאני אעשה בתור התחלתי, בשלב התחלתי, אני פשוט אכתוב את ההמילטוניאן ונתחיל לדון בו. ואחת הבעיות, אוקיי, עוד מעט נגדיר את הבעיות. אז האיבר הראשון בהמילטוניאן זה MC בריבוע, אבל זה פשוט לעבור ולהציר. כאן יחסות פרטית משחק תפקיד, זה מסת האלקטרון, זה ממוכה, C בריבוע זה מהירות האור בריבוע. האיבר הזה הוא, מעבר להצהרה שאנחנו בעולם יחסותי, הוא חסר חשיבות, כי זה פשוט שיפט. ובעצם פה, כשאנחנו אומרים 13.6, זה פלוס MEC בריבוע, אבל כולם מוסטים בשיעור הזה, אז אנחנו מודדים הפרשים. לכן הפלוס MC בריבוע הזה, מעבר לזה שזו נוסחה יפה, הוא לא מוסיף ולא מעלה שום דבר, אם אתם רוצים. זה MEC בריבוע כפול 1, אין פה שום אופרטור. אחד האופרטור היחידה. האיבר הבא בתור זה 2ME
פה זה פי בריבוע, זה הלפלסיאן בריבוע, כן? זה בממד 3. אם תוסיפו וקטור, ושמתי גם כובע שזה יהיה ה-hat. זה קצת מבבל לעומת השיעור הקודם, אבל פה הפי בריבוע, מקודם היה פי בריבוע שזה הפי הרדיאלי, ופה זה הפי בריבוע הכולל. זה כולל את ה-L בריבוע, לחלק לשתי N ו R, פלוס V של R. מה זה V של R? זה הפוטנציאל כולו. אז אנחנו יודעים הכל על האיבר הזה. למה שמנו את זה הראשון? כי באמת האנרגיה המנוחה היא באמת יותר גדולה מה-EV, אבל שוב, כמו שאמרתי, לא חשובה אז. שמים את הדבר הכי גדול פה, למרות שהוא לא חשוב. האיבר המוביל, ועכשיו מה יבוא? ההפרעה האמיתית. כאן. אז מה זה ההפרעה האמיתית? שזה היא הדבר הבא. מינוס פי ברביעית, שזה אופרטור פי ברביעית. 8 m e בשלישית c בריבוע מינוס p פלוס חצי m e c בריבוע אחד חלקי R, PV לחלק ל-DR, L dot S, פלוס H בר בריבוע, 8 M בריבוע, C בריבוע, לפלסיאן של VR. אז לכל הדבר הזה, כמו שאתם מבינים אני חושב, יש פה שלושה איברים, לכל הדבר הזה אני קורא הפרעה. כל שלושת האיברים האלה זה הפרעה. ועכשיו אנחנו לאט לאט, היום אנחנו ננסה להבין מה הם אומרים. כשמסתכלים עליהם פעם ראשונה זה נראה דבר סופר מסובך, וזה באמת טיפה מסובך. מה המקור שלה? זה הטוב, זה הרע וזה המכוער. הטוב, הכוונה שאני יכול להסביר את זה די בקלות. זה בנפנופי ידיים, וזה בקורסים מתקדמים. אוקיי, אז יש לנו שלושה איברים. אז בשלב זה כמה אלמנטי מטריצות יש לנו? יש לנו שלושה איברים, אמרנו 16 כפול 3, זה 48. זה לא מה שאמרתי, אז עוד מעט ננסה להבין למה אני אומר שזה יותר. הבעיה פה היא כדלקמן, יש פה שלושה איברים, ומה לעשות, ככה הטבע מתעלל בנו, שמחשבים את תורת ההפרעות, נגיד בוא נזרוק אחד מהאיברים, אז כשאני אלך לניסוי זה לא יעבוד. כלומר אם אני אשאיר רק את זה, אז אני לא אצליח להסביר את הניסוי. במילים אחרות, השלושה אלה הם פחות או יותר תרומים מאותו סדר גודל. ואם אתה רוצה לתאר את כל אטומי המימן שקיימים בטבע, אתה צריך את שלושתם, אתה לא יכול לזרוק. במילים אחרות, מה שאני מתאר לעצמי, שהיו בשלב ראשון, אולי האיבר הזה של יחסית פשוט, היה איזשהו תיאורטיקאי, והוא היה צעיר, והוא היה נלהב, או שמע על הניסויים, הניסויים לא מסתדרים על התיאוריה של בוב, אוקיי, אני רוצה לעבוד באוניברסיטה, אני אחשב תורת הפרעות, נגיד שהוא חשב רק על זה, עבד קשה, מצא את התיקון, הלך לניסוי, לא עובד. אחרי זה אולי מישהו בא, זה היה ממש צריך להיות חכם, זה הדבר הזה, ואחרי זה הדבר הזה. אז להבין את הסטיות האלה זה לא דבר של מה בכך. אוקיי. אז עכשיו לכולם יש C בריבוע. אתם רואים, אם מהירות האור הייתה אינסופית, כל האיברים האלה היו אפס. וזה אומר שבמובן הזה אנחנו הכנסנו פה תיקונים, זה אומנם תיקונים, תיקונים של יחסות פרטית, כי מהירות האור פה היא חשובה, שהגודל שלה הוא סופי, הוא מאוד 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 חשוב. עוד מעט נסביר את זה, אז לדבר הזה אני אקרא, איך אני אקרא לזה? W זה הרל. רל, הכוונה רלטיביסטי, זה תיקון יחסותי. תיקון יחסותי להמילטוניאן.
לדבר הזה יש לזה שם W spin orbit. spin orbit זה אינטראקציה מאוד מוזרה למי שלא ראה אותה קודם. למה? כי היא מכילה את הספין. זה אופרטור הספין וזה אופרטור התנה הזוויתי האורביטלי. אז אנחנו צריכים להבין מאיפה זה בא. עוד מעט אני אשאל אתכם אם אתם יכולים לנחש מאיפה זה בא. לא רק שיש פה L כפול S, יש פה את הנגזרת של הפוטנציאל. מה זה הפוטנציאל פה? פוטנציאל קולום. מה זה הנגזרת של הפוטנציאל? בואו ננסה להתחיל להבין מה יש פה. מה זה דבי לדיאר? מה זה? כן, כוח, אבל עד כדי מטען האלקטרון, זה השדה שהאלקטרון משפיע פה. L למה הוא פרופורציונלי? למהירות של החלקיק בתנועה הסיבובית שלו. אני מדבר עכשיו בשפה קלאסית. אז מה שקורה פה, יש פה איזשהו שדה חשמלי, יש פה מהירות. מה זה מזכיר לכם? זה בא מעולם החשמל. אם יש לך קוף שנע במהירות מסוימת, הוא רואה שדה, אם הוא היה נח, הוא היה רואה שדה חשמלי, ואם הוא נע, מה הוא יראה? שדה מגנטי. אז הנה, אתם רואים, הכל ברור. זה מה שכתוב פה. פה יש שדה חשמלי, ה-L פרופורציונלי למהירות, אז הוא רואה שדה מגנטי אפקטיבי. מה השדה מגנטי עושה אינטראקציה? עם הספין. איזה אפקט זה? זה למדתם, זה אפקט זימן, B כפול S. זה המומנט המגנטי הספיני. אז מה שנוצר פה, בקצרה, וזה בקצרה, ועוד מעט ניכנס לזה יותר לעומק, כתוצאה מהתנועה הסיבובית של האלקטרון סביב הגרעין, הוא לא עומד במקומו, הוא רואה, יש לו שדה חשמלי, שזה השדה הקולומבי, אבל אלא שהוא זז, אז הוא יש לו גם שדה, הוא רואה שדה מגנטי. אתם יודעים שכל האפקטים האלה זה בא מטרנספורמציה לוריץ, ושמהירות האור הייתה אינסופית, אז לא היה שום שדה מגנטי. אז הוא רואה שדה מגנטי, עכשיו יש לו ספין. אז הוא עושה אינטראקציה בין השדה המגנטי לספין, וזה דבר מאוד מוזר, כי הוא זז, והתזוזה שלו גורמת לו לכוח על עצמו, דרך הספין שלו, דרך השדה המגנטי האפקטיבי. כמובן צריך להבין מאיפה זה בא, וזה יבוא בהמשך. ולכן זה נקרא W spin orbit. spin זה ה-S הזה, זה ברור, זה הספין של העקרון. מה זה orbit? זה orbit, זה התנה הזוויתי, התנועה הסיבובית של החלקיק, ה-L זה ה-O הזה, spin orbit. האינטראקציה הזו נכנסת בהמון אפליקציות בפיזיקה, זה לא רק באטום המימן, זה אפליקציה במצב מוצק וכולי. האיבר האחרון הוא נקרא W דרווין. למה דרווין? זה לא דרווין מהאבולוציה, זה דרווין, איזה דרווין, לא יודע, קרוב משפחה אולי, לא יודע. כן, בן דודו משהו. מה זה? בן דודו משהו, זה משלב. הוא במשפחה. לב, אמר לכם, אז אתם, אני יכול להפסיד לדרווין. אוקיי, זה W דרווין, אז אתם רואים שיש פה שבירה של הסימטריה, כי זה רלטיביסטי, אפילו לא קוראים לזה איינשטיין. זה W spin orbit, אין איזה שם, זה W דרווין, אז נתנו כבוד למישהו, אוקיי, סבבה. והסיבה לכך היא שהמקור של הדבר הזה הוא במשוואה אחרת בכלל, והמשוואה הזאת קרויה משוואה דיראק. אז D זה לא לדיראק, זה לדרווין. משוואת דיראק מתארת את ה... היא מחליפה את משוואת שרניגר עבור מערכות יחסותיות. עכשיו פה, במערכת שלנו, כשאני מדבר על הרמות האלה, המהירות של האלקטרון לעומת מהירות האור, כמו שנראה עוד מעט, היא יחסית קטנה. ולכן אנחנו יכולים באמצעות perturbation לקבל את ה... לעשות... תיאוריה שמתאימה לשלושת האיברים האלה, אבל הדבר הזה מתקבל ממשוואת דיראק. אם תלכו לוויקיפדיה תשמעו עוד הסברים, וזה קשור ליצירה של פוטונים וכולי, אבל אנחנו לא באמת מסבירים את זה מה שקראתי מוכר, אנחנו לא נסביר את זה, אנחנו נקבל שיש עוד איזשהו איבר שלישי שאנחנו מכניסים פה למשוואה ביד, כי אם לא נכניס את זה אז לא נקבל במדויק את הדבר הזה. אז אני פה ניסיתי להגיד שאפילו המילטוניאן הוא לא דבר טריוויאלי, כן? וצריך
קורסים יותר מתקדמים כדי ממש, אז אולי לב יסביר לכם על מאיפה מקבלים את זה, או גם... כן, הוא עבר לנו. של מדירק? אוקיי, אז יותר עצמי, אז תלכו לקורס הזה, סבבה. אז אוקיי, אז יש לנו את שלושת האיברים האלה, ועכשיו נתחיל לדון, נדון בראשון, כי הוא האיבר הכי פשוט. אוקיי, אבל לפני זה, מה השאלות? אז השאלות הן כאלה. אחד, מה עם המספרים הקוונטיים הטובים? אז אמרנו שזה NLM, ללא יחסות. כולם יחסותיים, אבל הכוונה ללא שלושתם, ללא הפרעה, ללא ה-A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 
ספין. אז ברגע שיש ספין, מה זה אומר? שה-NLM הוא לא מספר קוונטי טוב. קודם כל, צריך להוסיף את הספין. אז מן הסתם יהיה פה NLM, וההיטל של האנטנה הזה ביטי לכיוון up או down. זה 4 מספרים קוונטיים. זה התשובה לשאלה למה זה לא 48. אז יש פה 3 איברים. ומה גודל המטריצה שלנו? אני כבר... יש לנו, היה לנו 4 על 4, אבל עכשיו הוספנו ספין. אז זה 8 על 8, 8 על 8 זה 64, כפול 3, 192. אז זה 192 אלמנטי המטריצה שאתם צריכים לפתור עד מחר בבוקר. אוקיי. אז זה ה-192 כדי להסביר את הדבר הזה. לב המערכים שזה טריוויאלי, ואני אומר שזה לא טריוויאלי. שוב אולי גם הוא אמר שזה לא טריוויאלי. אוקיי, אז באופן עקרוני אתם מבינים מאיפה ה-192 האלה באים. שוב, 3 איברים ו-4 מספרים קוונטיים. בשביל הרמה הארורה הזאת פה, זהו. אם זה היה יותר גבוה, זה היה יותר מספר, עוד יותר גדול. אוקיי, אז מה המספרים הקוונטיים הטובים עכשיו? זה לא רק שאני צריך להוסיף ספין, מה הכוונה במספרים קוונטיים טובים, שאני יכול לבטא את הרמות האלה באמצעותם, אז המספר קוונטי L הופך להיות לא מספק, סליחה, ה-S לא מספק, ואנחנו נראה, זה יבוא בהמשך, ותקראו על זה, שהמספרים הקוונטיים הטובים הם מבוטאים באמצעות J, L פלוס S. זה נובע מה-L דוט S הזה, זה קצת קשור לחיבור תנה זוויתית, זה נראה בהמשך. אז הדבר הכי בסיסי שלמדנו על אטומי המימן, מהם המספרים הקוונטיים הטובים, NLM, בסוף התהליך הזה זה יהיה לא נכון, או זה יהיה בקירוב נכון, אבל לא ממש מדויק, בגלל האינטראקציה הזה. אז השאלה השנייה זה כמובן מהם רמות האנרגיה, זה תמיד ככה, עם התוספת הזאת. השאלה הכי חשובה זה מה מהות האינטראקציה, מאיפה זה צץ לנו כל הדברים האלה. והשאלה הנוספת זה מהו הפרמטר הקטן. חוץ מחישוב של רמות האנרגיה שמבוסס כולו על סימטריה, הדברים האלה הם אפשר להגיד שהם הבנתיים יותר, בעוד שהחישוב של רמות האנרגיה כמובן דורש איזשהו חישוב אלמנט מטריצה, זה יותר חישובי. אבל ארבעת השאלות האלה הן חשובות. למה אני אומר מהו הפרמטר הקטן? אתם יכולים לנחש, כי אתם פיזיקאים טובים, זה לא כל כך מסובך, אבל אנחנו ננסח את זה בצורה מאוד מאוד מסוימת, מהו הפרמטר הקטן, אנחנו נמצא אותו. והפרמטר הקטן הזה יקרה קבוע מבנה הדק של האטום המימני. הוא קוראי אלפא, וזה אחד הדברים הכי יסודיים בפיזיקה, כמו שאנחנו נראה בהמשך. אז אנחנו נקמד את זה, כי כשרק מסתכלים על זה, האם אני יכול בקלות להגיד שזה קטן באיזשהו אופן לעומת זה, זה אולי קצת קשה, זה אינטואיטיבית, זה ברור, אבל אנחנו צריכים להגדיר את זה קצת יותר במדויק. אוקיי, אז... בואו נתחיל בתיקון היחסותי.
אז התיקון היחוסי אני כותב אנרגיה קלאסית. האנרגיה הקלאסית, כמו שאתם יודעים או לא יודעים, זה CM היא C בריבוע פלוס P בריבוע. פה M כפול C זה כמו תנה, תנה בריבוע. פה יש לנו M, אם אני יוציא את זה החוצה, אז אתם רואים זה MC בריבוע, מה אם התנה הוא 0? אז זה ייתן לי MC בריבוע. אני לא, אני יוצא בתוך נקודות ההנחה שלמדתם איזשהו קורס ביחסות פרטית ואתם שמעתם על הנוסחה הזאת. ואז מה זה האיבר הזה פה? זה פשוט פיתוח בטור טיילור של הדבר הזה. אז מה אנחנו רוצים להגיד? ש-MEC בריבוע הוא הרבה יותר גדול מ-P בריבוע. מה זה P בריבוע? זה M כפול V בריבוע, אבל V הוא קטן לעומת C באיזשהו אופן. ואז אני יכול לעשות פה פיתוח לטור טיילור, אז אני יוציא את זה החוצה, אז אני אכתוב שזה M E C בריבוע שורש 1 פלוס P בריבוע M בריבוע C בריבוע, וזה קטן כ-C גדול לעומת המהירות שלך. אז מה זה הדבר הזה? זה קל, זה 1 פלוס X. אני צריך לפתח את זה בטור טיילור. ה-X הזה זה הדבר הקטן הזה, האיבר הראשון זה 1, האיבר השני זה שורש 1 פלוס X חצי, זה הנגזרת של הדבר הזה, ו-X שווה ל-0 כפול X. ומה האיבר הבא ייתן לי? ייתן לי, בגלל שיש פה למטה במונה, אז יהיה לי מינוס חצי. החצי זה מהפיתוח לטור טיילור, זה אחר כך נצרת x בריבוע. פה יש לי חצי, ועכשיו אני גוזר את זה עוד פעם בחצי, יהיה לי עוד כפול רבע. אז זה שווה עד פיתוח בסדר שני, פלוס x לחלק לשתיים, מינוס x בריבוע לחלק, זה כל הפואנטה של כל הפיתוח טיילור הפשוט הזה. החלפתי בכחול בכחול. זאת הנקודה החשובה, השמונה הזה, שזה 2 כפול 4, וזה אותו דבר כמו השמונה שמופיע פה. אז הדבר הזה שווה, זה E קלאסי, שווה, הסדר המוביל זה פשוט אנרגיית המנוחה, שזה כמובן האיבר הראשון פה. האיבר הראשון זה כמובן P בריבוע לחלק לשתיהם, מקווה שכולכם רואים, זה ה-X הזה, זה P בריבוע לחלק לזה, אז MC בריבוע יצטמצם, יישאר לי M, ומה זה? זה האנרגיה הקינטית של ניוטון, כרגיל. ועכשיו אני צריך לעבוד עוד עד הסדר הבא, שזה ה-X בריבוע, זה ה-X הזה, לחלק לשמונה, אז זה יהיה לי P ברביעית, M בריבוע, C בריבוע בריבוע כפול MC בריבוע, אז ה-M ברביעית עם ה-M הזה ייתן לי M בשלישית. אז פה יש לי P ברביעית, 8M בשלישית C בריבוע. כמובן יש עוד תיקונים. אז כמובן שאם אני רוצה לחשב את ההיפרפיין סטרקצ'ר, אז אולי אני צריך לחשב עוד תיקון לשפר את התיקון שלי. כלומר, פה אנחנו עושים, מה אנחנו עושים? אנחנו עושים מסאז' להמילטוניאן לפני שאנחנו מפעילים תורת ההפרעות. אז ברגע שנחשב סדרים יותר גבוהים, ואנחנו לא נעשה את זה בתורת ההפרעות, צריך לשאול האם הסדרים האלה גם משפיעים על תורת ההפרעות. אז אנחנו שמחים שאנחנו רק נעצרים פה. אז כל השלוש נקודות האלה אנחנו מוחקים, וזה האיבר הראשון. עכשיו השאלה, מהו סדר גודל של התיקון הזה? כאילו, מכיוון שיכולים להיות הרבה דברים שאחרים, כמה זה גדול וכמה זה קטן? בשביל זה, שוב, אני לא עושה פה שום חישובים, אני עושה כאן נפנופי ידיים. אני רוצה לחשב את הגודל W רלטיביסטי לחלק ל-H0.
סוכריים המרובעות זה לא יחידות, אלא סדרי גודל. סדרי גודל, בערך מה כל אחד מהם תורם. אז מה זה פה בערך? H0, אז מה זה H0? זה הפוטנציאל הקולומבי. יש בו תוכו שני איברים, ואני יודע בדיוק מה זה H0. בממוצע זה בערך 13.6 אלקטרון וולט, אבל אני הולך לעשות פה תרגיל קצת שונה, אני אומר שזה בערך האנרגיה הקינטית. אם אתם רוצים לדייק בנפנופי ידיים האלה שאני אוהב אותם, מה אני עושה פה, אני אומר, יש שם משפט הווריאלי, האנרגיה הקינטית והאנרגיה הפוטנציאלית הם מאותו סדרי גודל, פחות או יותר, רק כדי קבוע. אז אני אומר, האנרגיה שלי של H0 ללא הפרעה זה פי בריבוע, אז מה הכוונה פה בפי בריבוע? פי בריבוע של אטום המימן הבלתי מופרע, זה הכוונה, הגודל הזה. ומה זה הדבר הרלטיביסטי הזה? אנחנו יודעים מה זה, זה פי ברביעית, 8M, השלישית, C בריבוע. אז מה אני מקבל פה? אני מקבל פה, בוא נראה, פי ברביעית. זה הפי ברביעית הזה. בוא נזרוק את השמונה, כי זה ברור שזה לא כתוב. לא חשוב, כי החישוב שלי מאוד גס, M בריבוע, C בריבוע. מה זה הדבר הזה? מה זה פי? פי זה M כפול V. אז מה זה הדבר הזה? זה V בריבוע לחלק ל-C בריבוע. אתם יכולים להגיד שהחישוב שלי הוא לא קוונטי פה, אלא קלאסי. אבל אתם רואים שזה קטן קטן מאחד. ומה זה V שוב? ומי שלא הבין, זה ה-P לחלק ל-M, שזה המהירות של האלקטרון בתוך אטום המימן, בערך גס, כי הוא לא בדיוק יש לו מהירות, אבל אז תגידו לי, אם אתם רוצים להקשיב, מה זה מבחינה קוונטית? מה זה V בריבוע? V בריבוע זה משהו כמו האנרגיה הקינטית הממוצעת שלו כפול שניהם, משהו כזה. ואתם מבינים שאם V לחלק ל-C קטן קטן מאחד, אז זה הפרעה. וזה בפני עצמו לא אומר לנו ש-V באמת קטן קטן מ-C. אם V קטן מ-C, זה הפרעה. אבל מהו V? שזה אני צריך לעבוד עוד קצת. אנחנו יודעים את המלטוניאן הבלתי מופרע, אנחנו יכולים להעריך את הגודל הזה V ולראות שזה אכן קטן קטן מאחד, ולכמת את זה קצת יותר טוב. אז איך אנחנו עושים את זה? אז בואו נעשה לכם תזכורת, ונגיד אתם נתקעים באיזה אי בודד, ואתם חייבים לזכור את זה ואין לכם כוח לעשות דריבציות. אז מה זה אטום המימן בצורה הכי גסה? יש לי איבר שאטום המימן ללא הפרעות, יש לי איבר שהוא אנרגיה פוטנציאלית, והוא בא עם A0, נכון? A0 זה בערך רדיוס בור, זה שווה בערך P בריבוע לחלק לשתיהם, נגיד שהאנרגיה הפוטנציאלית והקינטית הם פחות או יותר מאותו סדר גודל. שוב, אם יש פה כפול איזה משפר, זה לא מעניין אותי בשלב זה. אז P בריבוע זה הדלה של החלקיק, ואני חושב שכל הסימונים פה ברורים. מה אני יכול לקבל מפה? אני יכול לקבל מפה, לדוגמה, אני יכול לקבל את A0 אם אני רוצה בערך, בלי לעבוד. A0 שווה ל... אוקיי. לא, אני... אוקיי. הדבר הזה, מהו P באמת? זה H בר בריבוע לחלק לשתיהם, לחלק ל-A0 בריבוע. מה זה אומר? שאתם זוכרים מה זה תנה? תנה זה שינוי במרחב, זה בא מהנגזרת, אז זה 1 חלקי סקלת האורך, זה כמו ה-K, K וקטור גל, זה בערך הסדר גודל, ואז A0, אני אכפיל את זה פה, אז A0 יהיה שווה ל-H בר בריבוע, לחלק ל-M, לחלק ל-E בריבוע. שווה בערך. עכשיו, מהו רדיוס בור? כמובן, יש, אולי אתם זוכרים את זה,
זה שווה בערך E בריבוע לחלק ל-A0. אז זה שווה בערך, בלי לעבוד, M E ברביעית לחלק ל... M E ברביעית לחלק ל-H בר בריבוע. ועכשיו נכתוב את התשובה המדויקת. E I, I זה יוניזציה, זה M E ברביעית שתי H בר בריבוע. אז החישוב המדויק נותן לי את השתיים העלוב הזה, שעכשיו לא מעניין אותי. אז עכשיו זה כמובן הייתי יכול לקחת את זה, זה תוצאה ידועה, מה אתם זוכרים, אבל זאת האנרגיה, את היוניזציה של בור, זה ה-13.6 אלקטרון וולט שלי. אוקיי, אז יש לי פה את ה-EI, אבל עכשיו אני מבין שאני רוצה לחסוך פה משהו קטן, אני הולך לעבוד עם אפקטים יחסותיים, אז אני הולך לכתוב מחדש את האנרגיה הזאת, ואיך אני אכתוב אותו מחדש? בסקלת האנרגיה היחסותית. מהי הסקלת האנרגיה היחסותית? MC בריבוע. אז אני הולך לכתוב את האנרגיה במושגים של MC בריבוע. אז מה אני צריך לעשות? אני צריך להכפיל ב-C בריבוע ולחלק ב-C בריבוע. אז אנרגיית היוניזציה, שוב, זה 13.6 אלקטרון וולט. כל מה שכתוב פה זה, אתם יודעים את זה, שווה ל-MC בריבוע לחלק לשתיים כפול E ברביעית H בר בריבוע C בריבוע. זה סקלת אנרגיה, זה אנרגיה של בור. הגודל הזה שמופיע פה, E ברביעית, H בר בריבוע, לחלק ל-C בריבוע, מה היחידות שלו? מה היחידות של זה? אם זה סקאלה של אנרגיה וזה אנרגיה, מה הסקאלה של... זה חסר יחידות. וזה הולך להיות, זה גודל שהוא, אנחנו רואים שהוא חסר יחידות. אז אנחנו הולכים להגדיר אותו, אלפא שווה E בריבוע H בר לחלק ל-C. פה יש לי אלפא בריבוע. זה גודל שהוא חסר יחידות, והוא גודל שהוא די אלגנטי לפי דעתי. למה הוא אלגנטי? הוא מכניס פה את הקבוע היסודי של אלקטרומגנטיות, שזה מטען האלקטרון, בריבוע אמנם. מכניס פה עוד יחסות פרטית, שזה מהירות האור. ומכניס פה קוונטים שזה H בר, שלושתם באים ביחד, שלושת התיאוריות המרכזיות, חשמל, יחסות פרטית וקוונטים, מבחינת הגדלים הבסיסיים שלהם, הגדלים שנתונים על ידי הטבע, מי שלא ברא את הטבע המוזר שלנו קבע את הגדלים האלה, באים ביחד וביחד אני יכול לסדר אותם ככה שהם יתנו לי איזשהו מספר חסר יחידות. מה המספר הזה? מה זה? אז אלפא שווה בערך 1.37.0 משהו. אני לא זוכר. יש פה עוד דבר. אז אם תלכו לפאב ופיזיקאים וישאלו אתכם, יש לי קצת כסף, אז הם יגידו לכם, יש לכם אלפא כסף, כן? אלפא הוא מספר קטן, זה מספר מאוד חשוב, גם בגלל שהוא חסר מימד וגם בגלל שהוא מכין בתוכם את כל הקבועים היסודיים האלה, אבל הוא הפרמטר הקטן. במובן מסוים זה הלמדה שלנו בתורת הפרעות, האלפא ישמש אותנו כפרמטר הקטן, וקטן 1 חלקי 100 זה קטן, 1 חלקי 137 פיזיקאים תמיד אומרים שזה מספר קטן, ואני יכול לדבר עליו כקטן כי הוא חסר יחידות. אוקיי, אז עכשיו בואו נחזור ל
W רלטיביסטי לחלק ל-H0. ובואו ננסה להעריך, שוב, בלי עבודה בכלל, מהו היחס בין שני הגדלים האלה. אמרנו שהיחס הוא כבר V בריבוע לחלק ל-C, אבל עכשיו אני רוצה לראות שהיחס הזה הוא תלוי באלפא, לפחות בנפנופי ידיים שאנחנו עושים עכשיו. אז אני רוצה לחשב, נקרא לזה I, לחשב במרכאות, W spin orbit לחלק ל-H0. לא ספין אורבית, רלטיביסטי. אוקיי, אז יש לנו את זה פה. אז איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נגיד ש-H0 זה E בריבוע לחלק ל-A0. זה הסדר גודל של האנרגיה של אטום המימן, E בריבוע לחלק ל-A0. מה זה W רלטיביסטי? זה... זה פה זה ספין אורבית בכלל. אוקיי, W רלטיביסטי, הנה זה פה מופיע. זה, אוקיי, לא נעשה את זה ככה. אוקיי, אז מה זה הדבר הזה? הדבר הזה, אני אשתמש בנוסחה הזאת. זה בערך MC בריבוע כפול אלפא בריבוע. נכון? פשוט השתמשתי בנוסחה הזאת, האנרגיה היא בסדר גודל, זה אנרגיית בור, אני פשוט מלמד אתכם שפה חדשה עד כדי איזשהו מספר עם האלפא בריבוע. עכשיו אני צריך להסתכל מה זה פי בריבוע. אוקיי, אז מה זה פי בריבוע? לחלק לשתיהם מבחינת גודל זה שווה ל-M C בריבוע, אלפא בריבוע. מה עשיתי פה? אמרתי שהאנרגיה היא מסדר גודל, יש פה עד כדי קבוע MC בריבוע, זה אותו דבר כמו הדבר הזה, חלק מהאנרגיה היא הופכת להיות אנרגיה פוטנציאלית וחלק הופכת להיות אנרגיה קינטית במובן הקוונטי, אבל בסדר גודל. ומה אני צריך? אני צריך את פי ברביעית. אז מה זה פי ברביעית? פי ברביעית, למה אני צריך את פי ברביעית? בגלל הזה שנכנס ב-W רלטיביסטי. אז פי ברביעית שווה בערך במרכאות ל-M בריבוע, C בריבוע, אלפא בריבוע, כל זה בריבוע. אז אנחנו, מה אנחנו באמת צריכים? אנחנו צריכים לחלק את זה P בריבוע, ברביעית, לחלק ל-M בשלישית C בריבוע, זה W רלטיביסטי. וזה שווה ל-M ברביעית, C ברביעית, אלפא ברביעית, לחלק ל-M בשלישית, C בריבוע, זה שווה ל-M, C בריבוע, כפול אלפא ברביעית. אז זה ה-W רלטיביסטי, מבחינת סדר גודל. אז מה עשינו פה? אמרנו שהתיקון הרלטיביסטי בסך הכל מהו? הוא... הסקאלה האופיינית, אני עוד פעם חוזר לסקאלה האופיינית שזה MC בריבוע, אבל לא כפול אלפא בריבוע כמו שהיה כאן. זה היה שווה MC בריבוע לחלק ל-2 כפול אלפא בריבוע, אלא כפול אלפא ברביעית. אז מה יש לנו פה? אז, אוקיי, מפה אנחנו חוזרים אחורנית, אז זה שווה ל-MC בריבוע אלפא ברביעית. למה זה שווה? לאלפא בריבוע. למה זה שווה? 1 חלקי 137 בריבוע. למה זה שווה בערך מבחינה פיזיקלית? B בריבוע לחלק ל-C בריבוע. אז מה שאתם רואים פה זה את הדבר הבא. אתם רואים שהערכה מאוד גסה של היחס בין המהירות של החלקיק למהירות האור זה 1 חלקי 137.
בריבוע, אז 1 חלקי 100 בריבוע זה 10 במינוס 4, משהו כזה, 10 במינוס 4, זה ההפרש במהירות האור. אז הוא זז שם די מהר, אבל לא מתקרב למהירות האור, הוא רחוק ממהירות האור, אבל הוא לא, זה לא מהירויות קטנות כל כך, אנחנו לא זזים במהירויות האלה של 10 במינוס 14 של מהירות האור, כן? אנחנו הרבה יותר איטיים על פי רוב, ולכן המהירות שלו גדולה מספיק, ככה שאפקטים יחסותיים יהיו קצת רלוונטיים, בגלל שאלפא שוב זה 1 חלקי 137, זה לא, זה עדיין קטן, אבל לא קטן מדי, זה לא ה-10 במינוס 100, נכון? זה 10 במינוס 4, משהו כזה. אז אנחנו מצאנו דרך פשוטה להעריך את הסדר גודל הזה של ה-W רלטיביסטי. עכשיו, הנקודה היא שאם נעשה, ואת זה אולי נעשה בשיעור הבא, אותו חישוב לגבי חישוב דומה עבור איברים נוספים, ייתן ש-W רלטיביסטי חלק ל-H0 בסדר גודל שווה בערך, במרכאות ובלי מרכאות, ל-W רלטיביסטי חלק ל-H0 שווה ל-W דרווין H0, וכולם בערך שווים, זה פרופורציונלי לאלפא בריבוע. אז לדוגמה, מה הכוונה שלי כאן? לדוגמה, אם אתם רוצים לעשות את החישוב הזה בבית, באיבר של הזה, של הספין אורביט, מה הופיע לי שם? L.S. עכשיו אני צריך להעריך מה זה L.S כדי לקבל הערכה גסה של מה זה הגודל של הדבר הזה. אז מה זה L.S שאני אעשה חישובים מהסוג הזה? מה זה L.S? סדר גודל של L.S? מה זה? מה זה L? H בר, ומה זה S? וגם H בר. לא, אנחנו לא מדייקים פה בקבועים. אז ה-L.S נותן H בר בריבוע. אז במובן הזה זה קצת שונה מהחישוב שעשינו פה, אבל חישובים דומים אנחנו יכולים להראות, ואז המסקנה היא שכל האיברים הם מאותו סדר גודל. לכן, כדי לפתור את הבעיה אני צריך את כולם, אני לא יכול לזרוק אחד מהם לפח. אוקיי, אז עכשיו, אוקיי, אז בשיעור הבא, מה שאני אעשה בתחילת השיעור, תקראו על זה, כי זה, כמו שאתם רואים, זה קצת מורכב. בתחילת השיעור הבא, מה שאני אעשה, אני אסביר על הספין אורביט קצת, מאיפה זה בא. על הדרווין, כמו שאמרתי, אני אגיד לכם שזה בא מיחסות ממשוות דיראק, ואז אחרי שנבין את הספין אורביט, אנחנו נוכל לעשות תורת הפרעות. ולקבל את הפיצולים של הרמה המעוררת הזאת, הרמה הראשונה. זה מה שיהיה בשיעור. אני חושב ששבוע הבא אני לא מלמד אתכם. אז יש ביום אביב. שבועיים, כן. אוקיי, אז תודה בינתיים ולהתראות.